ערב טוב לכם, ערב טוב, בועז גולן. ערב טוב, ליטל. אנחנו כאן במשדר חגיגי, ימים מותחים, יום מותח. מקווה שהוא יסתיים גם חגיגי, כן, מבחינתנו לפחות. אין לדעת אם זה ייקח יום, יומיים, כמה ימים, אם יהיו הליכים משפטיים אחרי הבחירות, אבל אם הכל ילך כשורה ולא יהיה קרב צמוד מדי, מחר בבוקר כבר נדע מי הנשיא הבא של ארצות הברית. לפחות כיוון. המדגמים כבר בלילה ו... כן, באזור השעה 2 בלילה כבר יהיה... אנחנו זוכרים גם את המדגמים בבחירות הקודמות. נכון. אחר כך היה נראה אחרת, אז צריך להמתין. מה שנקרא על תוצאות האמת. אז אנחנו כאמור כאן במשדר חגיגי, משדר של שעתיים, שבו נלווה את כל תהליך ההצבעה הזה עם פרשנים כאן מהארץ, מארצות הברית. נהיה גם עם טל איינריך בעוד מספר דקות, כתבתנו שם בניו יורק. אבל אין ספק שאפשר לחתוך את המתח בסכין. גם כאן בארץ קולות לכאן ולכאן, מי יהיה הנשיא הבא של ארצות הברית ואיך הדבר הזה ישפיע עלינו כאן בישראל. ימים יגידו, אין ספק שהנשיא דונלד טראמפ עשה כאן פעולות אמיצות מאוד שלא עשה קודמו בתפקיד, בין אם להעביר את השגרירות לירושלים, עמד בהבטחות שלו לבוחרים, הכרזה לריבונות ישראלית ברמת הגולן, הסכמי השלום שהוא ניצח עליהם, כל הדברים האלה שמאוד חשובים לנו, פחות מעניינים את הציבור שם בארצות הברית, אולי יותר את המצביעים האוונגליסטים, אבל ננסה להבין כן. מה כן גורם לאותו ציבור מצביעים ללכת לקלפיות, או מה משנה להם כשהם הולכים להצביע. צריך לומר, את אומרת פעולות אמיצות, זה ברור שגם אחרי עידן טראמפ, אם זה יהיה עכשיו או בעוד 4 שנים, אף אחד כבר לא יעשה את זה. דברים כאלה צריך בן אדם פעם בדור שנמצא אמריקני כזה שיכול לעשות את הדברים האלה. ואת יודעת, כשאני חוזר אחורה, אני נזכר כמה לפני כמה שבועות היינו שם במצעות הבית הלבן, בחריין, איחוד האמירויות, ההסכם המרגש הזה, המיוחד הזה, ואני חושב שאחת השאלות המרכזיות, שאלות מבחינתנו כאן בישראל, האם נראה עוד הסכמים כאלה אחרי הבחירות? כשאגב הוא בעצמו, דונלד טראמפ בעצמו, אמר לנו שם בחדר הסגלגל, הוא אמר, וזאת גם הייתה הכותרת ממסיבת העיתונאים הזו, הוא אמר יש בין 5 ל-6 מדינות שכבר עומדות בתור, והוא גם אמר אנחנו רוצים לתת את הכבוד לבחריין ולאיחוד האמירויות, אבל יש עוד מדינות בתור. שר המודיעין אלי כהן אמר לי כאן בראיון בשבוע שעבר, הוא ממש מנה את המדינות, הוא אמר מרוקון, מה עוד היה שם? אומן, כן, ערב הסעודית, הוא ממש מנה את המדינות, מדינות שהולכים להאיץ איתם את המגעים מיד אחרי הבחירות, אבל יש עוד מדינות שעומדות בתור, ובהחלט, בהחלט זמנים מרגשים. אז אנחנו רוצים לעבור עכשיו הישר לניו יורק, אלייך, טל איינריך, כתבתנו. ספרי לנו מה קורה שם. ערב טוב, האווירה טעונה מאוד, מתוחה מאוד, האמריקאים לחוצים ליטל, זה כמובן לא רק בישראל התחושה הזאת, כמובן שפורן פוליסי, שמדיניות חוץ, זה לא אחד הנושאים כמו שאנחנו מסתכלים עליהם בישראל, שנתפסים כבעצם גבוה בסדר עדיפויות של הבוחר האמריקאי, פה מן הסתם זה הכלכלה, זה הקורונה, אבל בעיקר הייתי אומרת שזה הולכת להיות הצבעת נגד, שזו תופעה שאנחנו מכירים היטב מהארץ, של בוחרים שלאו דווקא מצביעים למועמד מסוים, כי הם כל כך מזדהים עם הרעיונות שלו, אוהבים את הפרסונה, אלא יותר חוששים ממה שניצב בצד השני. כלומר, הרבה מאוד מצביעים שיוצאים היום לקלפיות, ובכלל בהצבעה המוקדמת בעיקר, כבר למעלה מ-100 מיליון אמריקאים הצביעו, שזה באמת מספר C, וצופים פה לאחוז הצבעה מאוד גבוה, בעצם מצביעים רבים לג'ו ביידן, בעיקר מתחושת האנטי-טראמפ, מבחינת דמוקרטים, כפי שאתם יודעים, הם לא יכולים לדמיין עוד 4 שנים של האיש שזה בבית הלבן, שהם עד עכשיו בכלל לא מבינים איך הוא הגיע לשם, כלומר, עם השפה הבוטה, עם הפרסונה הלא נשיאותית, מבחינתם, כל פעם שהוא פותח את הפה, הוא מקליד על המקלדת, הוא מבהיר את השטח. מהצד השני, נדבר שנייה על הרפובליקנים, כי מבחינתם, אם דונלד טראמפ לא מנצח היום, זה יכול להיות ממש תחילת הסוף של החלום האמריקאי. ככה אנשים בצד הימני של המפה מסתכלים על זה. כלומר, מאוד חשוב להם שאמריקה תמשיך להיות אמריקה, המדינה שמקדשת את האינדיבידואל ולא את הקולקטיב, ובעצם שומרת על חוק וסדר ועל ביזור הרשויות וכל זה נגד עריצות הרוב. כלומר, מאוד מאוד חשוב להם שהחלום האמריקאי ימשיך להתקיים, ודונלד טראמפ זה השם על הכרטיס, מאוד מפחדים. השמאל הרדיקלי. תעלת בצבע נכון מבחינתנו ביום הזה. השאלה, מה אומרים הסקרים האחרונים? זה הכיוון או שיש איזה משהו שמשתנה או ששוב הסקרים עם ביידן? הסקרים הם ביידן. הסקרים בעיקר, אני חושבת מה שחשוב לדמוקרטי ולקמפיין של ביידן זה שההובלה היא יציבה,
והיא במדינות מפתח. אמנם יש מקומות קריטיים במיוחד שהם בפער, אתה יודע, טווח המדגם, ואנחנו נראה למה זה יתפרש, אבל כן יש מסדרון צר, אני חושבת שריקלין קינה את זה ככה, שמראה שגם בסקרים בעצם יש לטראמפ דרך ריאלית לניצחון, כלומר שגם אם טראמפ ינצח היום, אז זה לא אומר שהסקרים עד כדי כך שוגים, כי הם מעניקים לנו טווח. אבל תראה, דונלד טראמפ התראיין היום ל-Fox and Friends, שזו תוכנית הבוקר חביבה עליו בערוץ Fox News. גם הוא וגם קלי מקינני, דוברת הבית הלבן, אומרים שזה הולך להיות landslide win, כלומר ניצחון סוחף. טראמפ חוזה ניצחון גדול יותר מ-2016, כמובן שזה חלק מהאסטרטגיה לומר את זה, אבל ההתלהבות בשטח בצד הרפובליקני היא באמת גדולה. זה מעניין באמת על מה שאת אומרת, על מה... ישראלים, אנחנו יודעים שבחירות מנצחים בשטח, אבל נראה איך זה יתפרש פה באמריקה בזמן קורונה. כן, טל, זה מעניין מה שאת אומרת, על מה פוקס מבססים את ההנחה שלהם שהנשיא טראמפ הולך לקחת בגדול, כי ראינו את כל הסקרים בתקופה האחרונה שמצביעים על כך שביידן הולך לקחת, אז על מה הם מבססים את ההנחה הזו? רגע, קודם כל זה לא פוקס מבססים את ההנחה, זה הנשיא טראמפ שמתקשר בטלפון בבוקר מהבית הלבן, אוקיי. ואומר לפוקס שהוא הולך לנצח, על זה הם מבססים, אבל כן יש הרבה אופטימיות. אגב, צריך לומר שבמלחמות הרייטינג פה, ואני לא יודעת אם זה אינדיקציה למשהו, פוקס ניוז זה הערוץ הכי נצפה בכל קטגוריה בעצם בארצות הברית, וכמובן שהוא הערוץ שבעיקר מזוהה עם הימין פה. כלומר, אין תחרות במובן הזה. כל התוכניות של הטופ 10 הראשונות, אתם רואים דומיננטיות C של פוקס, תוכניות שבפריים טיים מגיעות ל5 מיליון צופים וחצי, זה של טאקל קרלסטון ושון הנטי, שזה קהל נרחב. עכשיו, מבחינת הסקרים שנוטים ימינה, יש את הסקר שדיברנו עליו של קבוצת טרפלגר, שהוא כן חוזה ניצחון לנשיא טראמפ. זה סוקר שהיה די מדויק בשנת 2016, היו לו גם כמה הפתעות ב-2018 בזמן בחירות האמצע, איפה שאחרים טעו. המתודולוגיה שלו שונה משל הסוקרים האחרים, הוא בעצם מכוון כדי לזהות את תופעת המצביעים הביישנים, האנשים הרפובליקנים שלא יודעו בפומבי שהם הולכים להצביע לטראמפ מחשש להשלכות על מקום העבודה ועל המשפחה וכולי. אז כן. באמת שאי אפשר לדעת, אנחנו כל כך רוצים שכבר השעות יעברו ואנחנו נגלה לאן דברים הולכים. טל היינריך מניו יורק, אנחנו עוד נשוב אלייך בהמשך, תלקטי לנו ככה עוד פרטי מידע שם ממה שקורה במדינות השונות, תודה רבה לך. ועכשיו מצטרפים אלינו כאן באולפן שניים לדון בעניינים השונים, דוד רוץ, המנכ״ל לצפון אמריקה במשרד החוץ, שלום ערב טוב, וקובי ברדה, מומחה לארצות הברית, ראש תוכנית גל בשערי משפט. נתחיל אולי איתך קובי, הערכה שלך, האם באמת הכל הולך להתנקז למדינת פנסילבניה, כמו שאומרים, התוצאות שם, מדברים על פנסילבניה ועל פלורידה, וששם תהיה לנו איזושהי אינדיקציה לתוצאות הבחירות. אנחנו, זה אני והשותף שלי, ערכנו איזשהו מתודולוגיה שבה ניסינו לזכור את ה-95 מיליון אנשים שכבר יצאו להצביע, ולהכניס, לשפוך לתוך מטריצה ולהוציא מתוך זה תוצאות. המודל שלנו נותן 80% סיכוי לדונלד טראמפ לנצח את הבחירות. אנחנו מאמינים שהאופציה הריאלית ביותר היא תהיה דרך מישיגן, דווקא את פנסילבניה. לנצח בבחירות או במקומות? לא, לנצח את הבחירות הכלליות. הנתיב לא יעבור דרך פנסילבניה, לעבור דרך מישיגן דווקא. עם 78% אפשר לנצח. שם אגב ביידן בחר לערוך את הצרת האחרונה שלו. נכון, ולא במקרה. זה גם המקום שבו... אלה תוספות שנכנסו במפתיע. גם מניסוטה לפני יומיים הוא הולך לסן פול, המחוז של אילינו מאר, די בהפתעה, כנראה בגלל שיש להם חושש, את אותם, הוא חושש על המקומות האלה, והוא מנסה לעשות מאמץ אחרון, פוש אחרון. לכן להערכתי, הסיפור שכולם מדברים עליו על פנסילבניה, שאגב בית המשפט אפשר שם דחייה של 3 ימים בספירת הקולות, ואז בעצם כל התיאוריה שמדברת על אי סדר חברתי. כל בתי משפט, וזה בסוף הכל התרכז לשם. אני מעריך שפנסילבניה... שכבודה במקומה ייכנס, כבר זה יהיה מאוחר מדי, לצורך העניין. זאת אומרת, אז ניצחון יהיה כזה סוחף? אני לא אמרתי סוחף, אני לא אמרתי סוחף, אמרתי שלהערכתנו, הניצחון יהיה הלילה. ברגע שאתה מצליח לעבור את, ברגע שאתה אוסף את מישיגן, על 16 האלקטורים שלה, אתה מצליח לחצות את הקו של ה-270 אלקטורים. אנחנו מאמינים בסבירות גבוהה שגם וויסקונסין ונבדה... אבל כשאתה אומר מאמינים, על מה זה מבוסס? אמרתי, 95 מיליון אנשים שהלכו כבר להצביע, אנחנו שפכנו פנימה לתוך איזשהו נוסחה. הנוסחה הזאת היא מנסה לנבא כמה עצמאים מצביעים על פי התפלגויות קודמות. האנשים שיגעו, ומה שמדהים בסיפור הזה, אני מקבל כל הזמן תוצאות אמת. פלורידה
פלורידה שהתחילה במינוס 130 אלף לדמוקרטים בהצבעה מוקדמת, לא רק שנסגר הפער תוך שעה וחצי, כבר זה פלוס 60 אלף. צריך להבין, הישראלים פחות מכירים את זה, כי אנחנו, משרד הפנים שולח לנו טופס הביתה ואנחנו רואים את זה לבית הספר, להצביע או לספרייה. בארצות הברית הנושא אחר לחלוטין. אתה צריך לרצות להצביע, ואז אתה עושה את זה דרך רישום מפלגתי. ברגע שיש לך את האפיליאציה המפלגתית, זאת אומרת, באופן חד-חד ערכי, אני יכול לדעת שהאיש רשום כמפלגה דמוקרטית וגם מגיע להצביע, זה הדאטה שבסביבה שאנחנו עובדים. יש אגב, אני פותח סוגריים, חור שחור, גדול מאוד, של הערכתו דווקא יעצים, יעשה אמפליפייר לדונלד טראמפ. מה קורה כשבן אדם רשום דמוקרט ומצביע הפוך לטראמפ או ההפך? להערכתנו, וזה אנחנו מדברים בעיקר בעקבות הדאטה שיוצא מתוך מזכ"לית המפלגה הרפובליקנית, רונה מקדואל, שעושה סיכום של כל אירוע, הוא עושה ראלי מטורפים בבקסטר, איזה מחוז נידח בפנסילבניה, אתמול בלילה. ראינו את זה אגב בכל ארצות הברית, את הצהרות התמיכה וגם כאן בישראל. חד משמעי. והקטע המדהים בסיפור הזה זה שבבקסטר, פנסילבניה, שמדברים עליה כמדינת מפתח, מגיעים כ-14 אלף איש, מתוכם 70% עדיין לא הצביעו. אני מדבר לכם על אתמול בלילה, הם היו עסוקים לעמוד יומיים בתור בשביל לראות אותו, את ההופעה שלו, הרי זה unheard of, מי עומד יומיים שירות פוליטיקאי. והקטע היותר מדהים זה שהם עברו מתחת לרדאר, זאת אומרת, בין 30-40% מהם בכלל לא רשום כרפובליקנים, שתבינו את המספרים. עכשיו, עוד דבר אחד שאני אומר, וזה מבחינתנו הדפוס הכי מדהים בעבודה של דונלד טראמפ בפילוח שלו, בשעה שהתקשורת מיינסטרים בארצות הברית אומרת שדונלד טראמפ איבד את הפריפריה שלו, ובשביל זה הוא יוצא לצאת, מה שהם לא מסוגלים להבין זה שהוא הולך להעמיק את הקולות שלו. כן, אז דיברת באמת על הצהרות התמיכה, בוא נראה קטע מתוך הצהרת התמיכה שמקיים אתמול דונלד טראמפ בקנושה בווינסקונסין, בואו נראה. כן, זה אתמול בווינסקונסין, שלח לנו את הקטע הזה מייק קפלן, ישראלי-אמריקאי שהיה מאושר מאוד לקבל כרטיס לאותה עצרת תמיכה, וראינו באמת את ההבדל בין עצרות הענק של הנשיא טראמפ לבין ביידן שמעדיף עצרות ברוח הקורונה, סוג של מתחמי דרייבי. זה בעצם עניין הבחירות שם, קורונה, לא קורונה, על הדברים האלה מדברים שם, טעות של טראמפ, לא טעות של כן. טראמפ, זה באמת אנחנו... נראה בהמשך. אז כמה באמת עניין הקורונה הוא נתח משמעותי מהעובדה מהשיקולים של אנשים למי להצביע, כי ראינו שנה מאוד קשה לנשיא טראמפ, למעלה מ-200 אלף הרוגים מקורונה שם בארצות הברית. עד כמה זה פקטור משפיע כשאנשים הולכים להצביע? אז טל אנריך קודם סיפרה לנו על מכון טרפלגר, ומכון טרפלגר שהוא המכון בעיניי היחיד שהוא אמין, הוא עושה ניתוח מאוד מעניין בצורה אחרת לחלוטין מהצורה הדינוזאורית כמעט שמקיימים סקרים. בשבוע וחצי מאז יום חמישי הדיבייט האחרון, הוא מזהה שני קהלים חדשים בחלוטין. קהל אחד זה הקהל של המצביעים לראשונה, והקהל השני זה האימהות בפרברים. הסיבה שבגללה הם מתחילים לזרום לכיוונו של טראמפ, אולי יפתיע אתכם, דווקא בגלל הקורונה, בגלל שאותם אימהות כנראה מעדיפות, אני אומר כבדיחה, למות מקורונה ולא להישאר עם הילדים בבית, והסטודנטים שרוצים להגיע לקמפוסים והקמפוסים נעולים להם. עד כדי כך האמריקאים רואים את זה כך? בהחלט כך. בעצם מה שקורה זה שיש שתי גישות שמוצגות לעם האמריקאי באותו דיבייט בפורסם, אחד עם ה-Dark Winter של ג'ו ביידן, שמדבר על זה שאנחנו הולכים לקראת חורף קשה, ומספר שבעצת מומחים הוא יזרום גורת ארצות הברית ככל שיהיה צורך בזה, ובצד השני אנחנו רואים את דונלד טראמפ אומר, זאת מחלה, אנחנו נצטרך ללמוד לחיות איתה. והוא בעצמו עבר אותה. נכון. וזה מייצר לו על פי הסקרים, לא על פי המודל שלנו, על פי הסקרים, מייצר תנועה של קהלים שלא היו לפני זה לדונלד טראמפ. זה מעניין, כי בסקרים עצמם לא רואים את זה, אבל זה כנראה שם תפיסה ופייק ניוז וכל מה שיש מסביב. כן, אז בוא באמת נצרף לשיחה את דוד רוץ, המנכ"ל לצפון אמריקה במשרד החוץ. אנחנו כמובן ממשלת ישראל שמרה לסוג של עמימות, גם בנימין נתניהו מן הסתם לא אמר באיזה מועמד הוא תומך, אבל אנחנו מכירים את הקשרים הענפים שיש לו לאורך השנים עם הנשיא טראמפ, ואת שיתוף הפעולה באמת גדול. מעניין אותי לשאול אותך מה יהיה ביום שאחרי. כלומר, דונלד טראמפ עשה כאן מהלכים מאוד אמיצים, העביר את השגרירות לירושלים, הכריז בריבונות על רמת הגולן. האם אנחנו נראה... שלום, כמובן. הסכמי השלום, האם אנחנו נראה שינוי במידה ויעלה ממשל דמוקרטי, האם אנחנו נראה איזשהו שינוי בדברים שדונלד טראמפ כבר קבע בשטח, להערכתך?
תראי, מאוד, מאוד קשה לקבוע, דרך אגב, אבל אם מדברים על ראש הממשלה, אני רוצה לציין שיש לו יחסים טובים מאוד עם ג'ו ביידן הרבה מאוד שנים, והם בקשר מצוין גם כן, וזה חלק מה... וזה ודאי, אנחנו במשרד החוץ, חלק מהמדיניות שלנו... אבל אם אני לא טועה, ביידן החרים את הנאום של נתניהו בזמנו בקונגרס, נכון? אבל 2012. ואני לא זוכר אם הוא החרים אותו. החרים, החרים. אבל אני, אם אתה אומר... אבל זה בשליחות של, זה היה סגן, זה לא... לא, סליחה, זה נכון, אז הוא בכלל היה סגן, והוא לא חייב להיות במקום, וזה נעשה בניגוד לרצון של הנשיא אובמה. בצד הזה. אבל זה כן מביא אותנו לנושא של השינוי. ביידן רואה את עצמו, ביידן רבים פה גם כן רואים את עצמם כאחד מהתומכים הגדולים ביותר שיש לישראל במפלגה הדמוקרטית. ההחלטה, אם זה מספיק או לא, זאת היא כבר החלטה פוליטית של כל אחד מאיתנו. ובוודאי יהיו שינויים בעמדות ובדעות ובהתנהלות של הממשל. לגבי מה הוא יעשה, אנחנו, את הערכות שלנו, אני קשה להגיד, אבל אני כן אומר שבנושא השגרירות בירושלים, הם בקולם עצמם, גם הוא וגם האריס, אמרו שהם ישאירו אותה שם. בנושא של הסיוע האמריקאי, ה-MOU שחתמנו איתם בתקופת אובמה ובתקופתו, הם ישאירו אותו. הוא דיבר בקולו, נגד קולות שיש בתוך המפלגה שלו, בנושא התניית הסיוע, כלומר, אם תעשו א', לא ניתן לכם ב', הוא דיבר בנושאים האלה. בנושא האיראני הוא מציג בוודאי מודל אחר, ובו הוא מדבר על חזרה להסכם שהנשיא טראמפ יצא ממנו, אם האיראנים יעמדו בהסכם המקורי. שבהקשר הזה באמת ראינו את הבהילות של מדינות המפרץ לחתום על הסכמים לפני שמתחלף הממשל למעשה בארצות הברית, כי הם אמרו, אנחנו זוכרים איך אובמה נעמד ניצב ליד איראן, עשה כל מיני מהלכים שפגעו בנו, ולכן היה חשוב להם לחתום על ההסכמים האלה לפני שמתחלף הממשל שם בארצות מתחלף, הברית. כן. בהחלט, אבל אני רק אומר שהוא אמר, אני אחתום על ההסכם אם יחזרו לקומפליינס, לציות להסכם, אבל אז אני רוצה עוד דברים, שזה ההבדל בין העמדה של, גם של ישראל, לא רק של ממשל טראמפ, לבין עמדתו. אבל לא אומר, אני לא אכפת לי ממה שהם עושים מעבר, ואני לא רוצה הסכם אחרי זה. היה לנו ויכוח גם עם ממשל אובמה, בהקשר להאם האיראנים יוכלו, יסכימו, האם ללא לחץ, ויש את הלחץ המקסימלי שהנשיא טראמפ אמר, וסנקציות שאנחנו רואים שמוטלים, הולך וגם בימים האחרונים הוא מטיל סנקציות על איראן, שיהיה קשה מאוד בעתיד להוריד אותם. זאת אומרת, אנחנו לא נראה גרסה השנייה של אובמה בכל מקרה. קשה מאוד, קשה לעמוד לדעת. אני חושב שהוא אומר שהוא שונה, ובוודאי החלק מהמורשת שלו זה גם המורשת של אובמה. אנחנו נראה אנשים שהיו סביב אובמה, סובבים גם בממשל הנוכחי, זה אולי ראה לך כשלילי, יש בזה ממד חיובי שהקשרים נמצאים, משרד החוץ כמובן, השגרירות שלנו, הממשל שלנו נמצא בקשר עם האנשים האלה, מכיר אותם, נמצא איתם בדיאלוג שוטף, ככה שבמידה והסוקרים, רוב הסוקרים צודקים, אנחנו לא נכנסים לממשל לא מוכר. מאוד מעניין, אבל בועז, אם ביידן הפנים את כל הטעויות שאובמה עשה, שאובמה היה סוג של טירון מדיני בזירות האלה, וחבר לכל הגופים שבדיעבד הוא מבין, אני חושבת שגם אובמה מבין היום שהוא עשה הרבה טעויות עם מצרים, עם סוריה, עם איראן. השאלה אם ביידן הפנים שהוא צריך לנקוט בגישה קצת יותר שמרנית. זה אפילו מעבר לזה, כי ניקח את זה גם להסכמי השלום, כי ביידן רואה שאפשר אחרת. לא צריך מדינות ערביות חזקות מאוד, מסכימות, לבוא להסכמי שלום בלי כל התנאים האלה של יכירו במדינת ישראל, לא יכירו הפלסטינים, כן יכירו. המשחק הזה נגמר, והשאלה אם הוא ימשיך עם המשחק הזה, שאנחנו נחזור אחר כך, ואיכשהו אובמה כל הזמן בחר בצד הלא נכון של המשוואה, כלומר כל הזמן בחר לדבוק בצד הלא נכון. אבל כן, אנחנו מיד נמשיך את הדיון הזה על ארצות הברית, אנחנו רוצים להתעדכן גם במה שקרה אתמול בווינה, באוסטריה, במתקפת הטרור, 4 נרצחו ו-17 נפצעו. מצטרף אלינו עכשיו אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה, שלום אלדד. ערב טוב ליטל ובועז מבינה. כן, אז לפני שנקבל את העדכון שלך, בוא נשמע דברים שאומר היום קאנצלר גרמניה סבסטיאן קורץ. הנה. Vier wehrlose Zivilisten wurden aus nächster Nähe kaltblütig ermordet. Ein älterer Herr, eine ältere Dame, ein junger Passant und eine Kellnerin wurden ganz plötzlich und unerwartet aus dem Leben gerissen. Es hat sich mittlerweile bestätigt, dass
der gestrige Anschlag eindeutig ein islamistischer Terroranschlag war. Es war ein Anschlag aus Hass auf unsere Grundwerte, aus Hass auf unser Lebensmodell, aus Hass auf unsere Demokratie, in der alle Menschen an Rechten und Würde gleich sind. כן, זה היה קנצלר אוסטריה כמובן, אתה נמצא בגרמניה, אבל בוא ספר לנו אלדד מה באמת אנחנו יודעים על מתקפת הטרור הזו. אני נמצא בווינה וגם יצא לי לראיין את הקנצלר לישראל היום, הראיון יתפרסם מחר. מה שאנחנו יודעים כרגע זה באופן ודאי היה מדובר בפעולת טרור שביצע אדם אחד, צעיר בן 20, יליד אוסטריה אבל ממוצא אלבני, צפון מקדוניה מה שנקרא היום. הוא אגב מחדל מאוד מאוד גדול שקדם לפיגוע, הוא ניסה להצטרף לשורות דאש בסוריה, יצא לטורקיה, נעצר על הגבול בין טורקיה לסוריה, ישב 4 חודשים בכלא הטורקי, הוחזר לאוסטריה, כאן הוא נידון באפריל האחרון, לאפריל 2019, ל-22 חודשי מאסר, והשופטים החליטו להקל את עונשו, והוא שוחרר מהכלא אחרי 8 חודשי מאסר, כלומר בדצמבר האחרון, והכל התאפשר מבחינתו להכין את הפיגוע שהוא ביצע אתמול. אנחנו מדברים על 4 הרוגים, על למעלה מ-22 פצועים, המספרים הותקנו בשעות האחרונות, רובם או חלקם משמעותי נפצעו בצורה מאוד קשה. עדיין לא ברור אם היה איזשהו הקשר אנטישמי, כלומר האם הייתה בכוונתו של הטרוריסט בן ה-20 לבצע פיגוע בבית הכנסת היהודי, שם הכל התחיל, אבל ללא ספק מה שנעשה לאחר מכן, במשך 9 דקות ארוכות מאוד, הוא הסתובב במסעדות מלאות באנשים שרצו לבלות את הדקות האחרונות לפני תחילת הסגר כאן בווינה, ופשוט ירה לכל עבר, הרג אנשים ופצע אנשים. כן, אלדד, ראינו את שפת הגוף ואת הדברים שאמר הקנצלר, השאלה אם שם בווינה מבינים שהם נכנסו לתוך הסיפור הזה, או שהם רואים בזה איזה אירוע חד מקרי, או שזה מה שהולך לעבור על כל אירופה בזמן הקרוב? שני דברים. קודם כל, הקנצלר עצמו, סבסטיאן קורץ, מנהל, שהוא מהמפלגה השמרנית, מפלגת העם, מנהל מדיניות מאוד מאוד ברורה בכל הנושא להגבלת האסלאם הקיצוני באוסטריה, עוד מהתקופה שהוא היה שר חוץ לפני תחילת כהונתו כקנצלר. הוא אגב מאוד מאוד מחובר לישראל, מאוד מחובר לראש הממשלה נתניהו, איתו הוא דיבר היום, והוא מסתכל על מה שישראל עושה בכל הדברים האלה בעניין רב ולומד. יש שיתוף פעולה מאוד מאוד הדוק, כפי שהוא אמר לי ברעיון היום, בין כוחות הביון והביטחון של שתי המדינות בכל מה שקשור למעבר בטרור. מעבר לכך, מה שהוא עוד אמר לי ברעיון, זה שלא מדובר בפיגוע בודד, אומנם מדובר במפגע בודד, אבל לא בפיגוע בודד, אלא בגל טרור איסלאמיסטי של מפגעים בודדים, זאבים בודדים. אנחנו ראינו מה שקרה בצרפת בשבועיים האחרונים, וללא ספק יש כאן התעוררות שמובלת כרגע על ידי הנשיא אמנואל מקרון, לפעול נגד מה שהם מכנים האסלאם הפוליטי, האחים המוסלמים, ההשפעה של כל אותם משטרים בטורקיה, בקטר, באיראן, על הקהילות המוסלמיות כאן באירופה, ועל ההקצנה של אותן קהילות בידי אותן משטרים ושליחיהם. יוצא לך באמת לדבר היום עם אנשי הקהילה היהודית שם בווינה, כי אנחנו ראינו אתמול בתחילת האירוע שהוא יורה שם בקרבת בית הכנסת. האם יש איזשהו חשש שיתחילו לפגע שם בקהילות יהודיות? החשש הוא לא רק באוסטריה, אנחנו שומעים הערב שגם בשוויץ, בציריך, הוגברה השמירה על מוסדות יהודיים, מתוך חשש לגל של פיגועים במוסדות יהודיים בכל רחבי אירופה. אני מזכיר לכם, לפני שנה היה ניסיון הפיגוע בבית הכנסת בגרמניה, בהלה. יש ללא ספק רמה של כוננות מאוד מאוד גבוהה, אבל צריך לציין שקודם כל בווינה עצמה החיים היום לא חזרו לשגרה, אסרו על כולם
כל תושבי וינה, בעיקר תושבי הרובע הראשון, מרכז וינה, לצאת מהבתים. הכוננות עדיין בעינה, מחשש שמה הפיגוע יעורר מפגעים אחרים לצאת ולעשות דברים דומים. מעבר לכך, החל מהיום יש סגר לילי מאוד מאוד כבד על וינה, החל משמונה בערב. זאת אומרת שלמעשה הסיכויים לעשות סגר בגלל הקורונה או בגלל הפיגוע? בגלל הקורונה. בגלל הקורונה. בגלל הקורונה. כן, אז הם מצטרפים לאיטליה ולצרפת, שגם בצרפת יש סגר לילי בגלל הקורונה. והם בעיקר הסתכלו על מה שקרה בארץ, ועל הדרך המאוד משמעותית שבה סגר הצליח להוריד בצורה רצינית את מספר הנדבקים, וככל הנראה גם את מספר הנדבקים. בפעם השנייה הסתכלו על מה שקורה. כן, נכון. בדיוק. אלדד בק מווינה, תודה רבה לך. תודה. ערב טוב. הוא אגב במקור משם, אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל הוא במקור מאוסטריה, אז מאוד מעניין. אנחנו מיד נעבור להלל שלנו, אבל אנחנו נודה לאורחים שליוו אותנו בתחילת המשדר הזה. דוד רוץ, המנכ״ל צפון אמריקה במשרד החוץ, תודה רבה. ולך, קובי ברדה, פרשן ענייני ארצות הברית, תודה רבה לשניכם. אנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, הלל. אתה למעשה מביא אתמול בערב את התיעוד הבלעדי הזה מתוך הפיגוע בווינה. הלל, אנחנו עם העדכון שלך. כן, אז באמת אתמול אנחנו מצליחים להביא תיעוד בלעדי אל חדשות 20 מהרגעים הראשונים של הפיגוע הרצחני שהתרחש אתמול בבירת אוסטריה בווינה. אם אנחנו עכשיו יכולים ככה להראות לצופים שלנו על המסך את החלק הראשון של התיעוד הבלעדי שאתמול אנחנו פרסמנו והגיע למיליוני צפיות בארץ ובעולם, באמת מראה את הרגעים הראשונים, את האכזריות הבלתי נתפסת באותו מחבל שלפי ממשלת אוסטריה, מחבל מוסלמי, הרג ובעצם רצח את העוברי אורח שם שהיו באותו רחוב סמוך לבית כנסת יהודי, למרות שלא נפגעו כמובן יהודים, יש לציין. יממה לאחר הפיגוע, גם ממשלת אוסטריה וגם כוחות הביטחון שלה עדיין מנסים להתחקות אחר אותו אירוע חמור שהתרחש ממש מתחת לאף שלהם. הרבה מאוד אנשים נעצרו, ועד כה, לפי מה שאנחנו מצליחים למעשה להבין, רק מחבל אחד בוודאות מופלל, לא מצליחים להתחקות אחר מי הפעיל את אותה חוליה, מי היו באמת אותם האנשים ששלחו אותם, למרות שיש פלגים קיצוניים של דעש שכבר מיירו לקחת את האחריות. אם עכשיו אנחנו יכולים לבקש מהבמאי היקר שלנו להראות תיעוד בלעדי נוסף, שאנחנו ממש מפרסמים אותו עכשיו, שהוא בעצם מראה את הרגעים הראשונים שכוחות הביטחון וכוחות ההצלה שהם בעצם ניגשו, אנחנו רואים במורד הרחוב, אותו רחוב בו התבצע אותו רצח מזעזע, אנחנו רואים מיטות, חלקם עם פצועים וחלקם ריקות, שבעצם מגיעות ראשונות לזירת האירוע. כן, עוד מעט זה אנחנו, מה שאנחנו עכשיו ממש מפרסמים אותו לראשונה. את הקטע הזה עוד מעט אנחנו נראה עליו, אבל בכל מקרה, גם התיעוד אתמול שדיברת עליו באמת הגיע רק בטוויטר של ערוץ 20, כמעט לשני מיליון צופים, ושודר בתחנות ברחבי העולם. זה היה כל כך מזעזע לראות שם את הקלות הזאת ש... מחבל מסתובב ברחוב כמו ברווזים במטווח, מה שהוא רואה יורה, זה פשוט טירוף. אבל אירופה, כמו שמענו מאלדד, מתחילה להבין שהסיפור שלהם בעניין הזה נראה אחרת. כן, ואנחנו שולחים כמובן חיבוק. חד משמעית, בועז, אני רק רוצה... כן, כן. אני רק רוצה להוסיף לסיום. שגם גורמים מאוד מאוד בכירים במערכת הביטחון הישראלית יצרו קשר עם ממשלת אוסטריה והציעו את עזרתה לפחות בכל מה שקשור למישור המודיעיני כדי באמת להתחקות אחר המפגעים, לאחר שאנחנו מבינים שגם כעת בבריטניה, גם בצרפת ואפילו בצ'כיה העלו שם כוננות לרמה הגבוהה והם בעצם דרוכים וערוכים לכל תרחיש בכדי להימנע מאירועי טרור נוספים. הלל ביטון רוזן כתבנו, תודה רבה, אנחנו נשוב אליך בהמשך, תודה. כן, גם את התיעוד אנחנו נראה בהמשך התוכנית, תיעוד בלעדי נוסף שם, פינוי הפצועים. כן, ועכשיו מצטרף אלינו כתבנו, מוטי קסטל, שלום, ערב טוב. ערב טוב, בועז וליטה. אתה כאן עם העתירה של הרפורמים לבגץ, במה מדובר? נכון, הבוקר בית המשפט העליון בראשות הנשיאה אסתר חיות, דן בהרכב מורחב למעלה משלוש וחצי שעות, בעתירתם של ארגוני הרפורמים ונשות הכותל, שביקשו לאפשר להם תפילה מעורבת ברחבת הכותל המערבי וליישם את מתווה הכותל שלמעשה הוקפה ב-2017 על ידי הממשלה. הם טענו שבית המשפט חייב להתערב ולחייב את הממשלה כי היא נוקטת בהסחבת.
לשאלת הנשיאה חיות, מדוע? אבל לא הגיעו בסוף לאיזשהו הסדר, שתהיה רחבה משותפת, שבה יהיו אפשר להתפלל, מה עכשיו הם דורשים? הגיעו להסדר הזה, אבל בעקבות התנגדות של הסיעות החרדיות, בעצם הממשלה הקפיאה את ההסדר, וראש הממשלה אמר שהוא מתערב אישית וידאג לקדם את זה באמצעות מנכ״ל משרדו, וכן הלאה. כרגע, הנשיאה חיות שאלה למה זה מתעכב, אז הנציגה אמרה, 3 מערכות בחירות, הקורונה, וזה, נציגי הרבנים אמרו, למעשה מדובר פה במשהו פוליטי מובהק, לא באמת יש הפרעה לתפילה, אפשר לבוא ולהתפלל שם באופן חופשי, והם רוצים לבוא ולסחוב, לפרוץ כהגדרתם, בהרבה מקומות הם כותבים, להכיל את הפריצה על הכותל, ומשם להגיע לכל מיני דברים נוספים בדת, ולמעשה... אם זה נפתח בעצם, הדלת נפתח... כן, הם יוכלו לעשות כל מיני דברים. איך זרם... אבל גם באיזשהו מקום, אז גם הראו הוכחות שגם כשיש רחבה משותפת, אף אחד לא מתפלל בה. היא ריקה, לא, הרחבה שבנו... זה התחיל מבנט האמת, צריך לומר, שבנו עבור הרפורמים שם בכותל, ריקה. גם בערב יום כיפור, אני לא מדבר עכשיו, לפני הקורונה, שנה שידרנו משם בלייב, שלחנו לשם מצלמה כדי לראיין מי מהם, ואז אני זוכר בשידור, אני הגדרתי את זה צרצרים, כי זה הדבר היחידי שהיה שם. זה לא מעניין אותם, זה הכל פוליטיקה, זה הכל להפוך את ישראל למדינת כל אזרחיה. אני, אגב, רגע, אני כל חודש, הקורונה עכשיו זה קצת שונה, אבל כל ראש חודש מגיע 6:30 בבוקר, לתפילה בכותל. ואני רואה שם את הרפורמים שמגיעים, וכשאת רואה אותם... נשות הכותל, כן. כן, רפורמים. כשאת רואה אותם, ואת ההתנהלות שלהם, ואת הדרך, ואת איך היחס לספרי תורה, וכל הדברים האלה, והמיקרופונים, את מבינה שם שהכל פוליטיקה, ועם גופים שעומדים מאחוריהם, בין השאר הקרן, אפילו בסידור שלהן, בפנים מופיעה תרומה של הקרן, רואים את כל הדברים האלה, ומבינים בעצם... מה כאן עומד? מספרית אגב אמרה נציגת המדינה שבכותל המערבי ברחבה הצפונית הגדולה למעשה התפללו ב-2019 12 מיליון איש ואילו בכותל הרפורמי 40 אלף בלבד. אם דיברנו על מספרים, אני דיברתי שם... אני חושב שגם זה לא היה, שזה רק בשביל לעשות את זה. אוקיי, זה המספרים שאתם טענו, אני דיברתי... לא היה, לא היה. אז בואו נראה באמת כמה דברים שאומרים מבית המשפט בסיום הדיון. איך שלא נסתכל על זה, בית המשפט העליון ניצב בפני דילמה. העותרים מבקשים ממנו להכריע בפעם הראשונה שהכותל המערבי, שהוא מקום תפילה אורתודוקסי קרוב ל-2000 שנה, לקחת חלק ממנו ולהפוך אותו למקום תפילה בניגוד להלכה, לפי הדרישה של הזרמים הקונסרבטיביים והרפורמיים. אנחנו טענו שאין לבית המשפט סמכות, החוק אוסר על בית המשפט להכריע בסכסוכים דתיים, כמו שהוא לא מכריע בסדרי תפילה במסגד או בכנסייה או בכל מקום קדוש אחר לדת בארץ ישראל, כך אסור לו גם להכריע בשאלה הזו ביחס לכותל. הוא ניסה לעשות זאת ביחס לנשות הכותל לפני 25 שנה, ומאז בוקה ומבולקה. התעיינויות אינסופיות, מהומות. זה לא סוגיה שפיטה, זו סוגיה שבית המשפט צריך לבוא ולומר, תסתדרו לבד, אתם לא צריכים אותנו, אתם גדולים מספיק, ואם לא, זו בעיה שלכם. אני רוצה לייצג פה קול שלא נשמע בדיון, וזה הקול שלנו, הנשים שבאות להתפלל בכותל. ואנחנו באות ואנחנו רוצות שהמקום הזה, הקדוש הזה, יישמר בקדושה שלו, ושיהיה לנו את השלווה כשאנחנו באות להתפלל. ויש כאן חבורה של נשות הכותל, נשות הפרובוקציה בעצם. ובנו להם רחבה מיוחדת, והן לא הולכות לרחבה שלהם, כי כנראה מאיזשהו נטייה סדיסטית, או שהן רוצות להפעיל לחץ, לחץ שהוא מנוגד לחוק. אז מה אתן עושות? אתן מסתירות את הספר תורה, מקפלות אותו? זה אני לא יכולה להגיד, אנחנו מכניסים, לפעמים. לא, זאת אומרת, זה תוך צפצוף על החוק, נכון? זה שאנחנו אומרות שהנוהל לא, אין לו סמכות. ואם יהיה פסיקה של בית המשפט בנגדכם, אתם תכבדו אותה? אנחנו נראה מה יהיה, אני לא יודעת מה יהיה. הייתה, נראה מה יהיה, הם לא בטוחים שמכבדו את הפסיקה של בית המשפט. הרוב... לא מכבדים הרבה פסיקות שם, יש הוראות, לא להיכנס עם ספר תורה, היו שם, לא היו שם כל מיני, עושות מבלעים. היו שם כל מיני נציגים, זה לא עתירה אחת, זה כל מיני ארגונים, שכל ארגון בא, אומר, מה שנקבע בעבר זה היה נשות הכותל, עכשיו אנחנו גם רוצים, ואחד השופטים מתייחס לזה, זה. עיקר הדיון המהותי היה, האם יש לבית המשפט סמכות להתערב בנושא הזה,
ובעיניי לפחות זו סוגיה מאוד משמעותית. זה בדיוק נקודה שצריך להעלות אותה. מוטי קסטל, תודה. עורך דין יוסי פוקס, ערב טוב. ערב טוב. אני מקווה שבמהלך הערב הזה, כמו שלקראת פרשת תולדות, עליתן הנה מן האדום האדום הזה, נזכרתי עכשיו. זהו, נזכרתי שאסור להגיד... שיהיה כמה שיותר אדום. נזכרתי בו אז שאסור להגיד פרשת משפטים. אתה רק להגיד פרשת אחרות. לא, מה שבושה אסור לומר. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה שומע את הדברים כאן. יש עניין של הנושא של דברים קדושים שבית המשפט אז לא עשו לו לתערב בהם בכלל. לא רק סתם. יש את החבורה שזה מורכב משר הדתות, נכון? מהשרה תרבות, כל מיני דברים כאלה שמתעסקים בנושא של הדברים הקדושים. אבל זה חמור מכך, בוא, זה חמור מכך. יש מושג של דבר המלך במועצה. זו חקיקה מנדטורית שמדינת ישראל שקמה אישרה את זה שהיא נותרת בתוקף. יש שם סעיף מפורש שקובע... שאין שום סמכות לבית משפט בישראל לעסוק בעניינים שקשורים בפולחן במקומות הקדושים. מה קרה כמו בכל דבר? לפני 20 שנה הרכב מורחב בראשות ברק, פרץ את הדרך ואמר, אני כן מוסמך. הייתה דעת מיעוט שאמרה, רגע, מוסמך הכל, כמובן, הייתה אגב אז דעת מיעוט שאמרה, רגע, אבל זה בניגוד לחוק מפורש, ובעצם כל הניסיונות, ועל זה דיבר עורך דין הראל ארנון עכשיו, זה להזכיר לבית משפט, והוא אמר את זה היום במפורש בדיון, אבל אין לבית משפט סמכות, זה בניגוד לחוק מפורש, זה לא וקום בועז, זה חמור מכל הדברים האחרים שברק עשה, כי זה בניגוד לחוק מפורש. הרי מה הדבר הבא? בג"ץ יגיד לנו אם להתפלל בנוסח ספרד או אשכנז, ואם להגיד תחנון או לא, אנחנו לא רחוקים משם. ברגע שהוא יעסוק בשאלה איפה מתפללים, שזה שינוי אגב סטטוס קוו, אמר בצדק, 2000 שנה, אגב, מעולם לא הייתה בכותל המערבי תפילה אחרת מאשר תפילה אורתודוקסית. זאת אומרת, רוצים פשוט לנצל את הכוח המופרז של בגץ, כדי להכניס רגל לשינוי סדרי העולם. חוסר סמכות, חוסר שפיטות מוחלטת. בהחלט מדהים. כן, ואולי נקבל גם עדכון שלך לגבי ההחלטת או הבקשה של היועץ המשפטי לקראת סבב מינויי בכירים. איפה זה עומד עכשיו? למעשה, אנחנו בעצם כל מדי שבוע מתעוררים לעוד החלטות שהוא החליט. כל יום יומיים, כל שבוע. זה בכלל דבר מעניין. תאגידים היה עושה בו, עכשיו זה כל יומיים. היועץ פעם בשבוע מקבל החלטות, הוא אמור להיות יועץ. אגב, הדבר היחיד שהוא בכלל מוסמך על פי חוק להחליט, זה אם להגיש כתב אישום או לא. את זה הוא עשה. כל פעם אנחנו שומעים כאילו הוא החליט, וגם האלה שמדבררים אותו, כאילו יש פה בית משפט או מדינה החליטה, לא משנה. מה הוא אומר בעצם? הוא עושה כל הזמן בניגוד העניינים של נתניהו. וזה דבר מדהים, משום שנתניהו, התיקים שלו כבר בבית משפט. אין שום קשר בין המפכ"ל שימונה, או פרקליט המדינה שימונה, לתיק שכבר מצוי בבית משפט. ומי התובע? היועץ המשפטי לממשלה. אין קשר. אבל למי זה כן קשור? למנדלבליט בעצמו. הוא עומד בראש ועדת המינויים, למינוי פרקליט מדינה, כאשר מי שימונה יחליט אם התיק שלו ייסגר מחוסר אשמה או חוסר ראיות. זה מצב שבו הניגוד עניינים שהוא מצוי בו, הוא חמור לאין שיעור מניגוד העניינים שבו מצוי נתניהו. וצריך, אנחנו לא מצפים שניסן קורן יעשה את זה, שהוא צורך העניין החתול ששומר על השמנת של הדיפ סטייט מיום שהוא מונה, אבל צריך להבין שמנדלבליט מצוי במצב שהוא לא יכול למנות את פרקליט המדינה, ואגב, פנינו לנציב רוזן בעניין הזה, שיקבע שהוא מנוע מחמת ניגוד עניינים, ועד עכשיו, 3 שבועות, אנחנו ממתינים שהנציב רוזן יאמר את דעתו בעניין, היו פעמים שהוא מיהר הרבה יותר, ואנחנו רואים שכבר המכרז יצא לדרך, ותשובה עוד לא קיבלנו. אוקיי, יוסי פוקס, עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה, מוטי קסטל, תודה רבה גם לך. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך כל המומחים, כל הפרשנים, כל הקולות מארצות הברית. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו חברים יקרים בציפייה ללילה אדום, אני יודע, זה מה שאנחנו מצפים כאן בישראל, לילה אדום, כשאני הירוק אגיד אדום, אבל ככה זה עובד בחיים, מה שקורה שם חשוב לנו, אבל השאלה הגדולה, האם השגרירות בירושלים תעמוד על טילה, או שזה מעניין. יחזור לרחוב הירקון בתל אביב, הלל ביטון רוזן, אתה עכשיו ליד השגרירות. כן, נכון, אני ליד שגרירות ירושלים, שעברה כמובן בכהונת... שגרירות ארצות הברית בירושלים, כן. כן. שגרירות ארצות הברית בירושלים, וכבר הערב אנחנו מדווחים על מדינה נוספת שכמובן תפתח את השגרירות שלה בירושלים, מלאווי, שהיא באמת מתווספת לעוד מספר של מדינות שהלכו לאחר ארצות הברית, ואנחנו... כן, שומעים אותך. סליחה?
כן, אז באמת מדינה נוספת שלמעשה מצטרפת למספר מדינות שלמעשה לאחר העברת השגרירות של ארצות הברית, שבעצם עשו איזשהו תיקון היסטורי. גם חשוב לציין שנשיא ארצות הברית כמובן הכיר ברמת הגולן, ורק לפני שבוע למעשה נתן את האופציה לכל אזרח ארצות הברית שנולד בירושלים לא לרשום רק את שם העיר, גם לשייך אותה כמובן למדינת ישראל. הדברים האלה בהחלט הם הישגים מרשימים של נשיא ארצות הברית טראמפ. ואם אנחנו עכשיו יורדים באמת לרובד, אם יורשה לי להוסיף על הפרשנים שכבר עלו לפניי, אנחנו יכולים להגיד שני דברים שקשורים לפחות למדיניות הישראלית. אחת, כרגע יש תחושה, לפחות במערכת הביטחון הישראלי, שצריך לשמור על דריכות. אנחנו משוחחים גם עם כוחות הביטחון שנמצאים בשטח, וגם עם המישור המדיני הפוליטי, שאומרים, אנחנו נמצאים כרגע בימים מאוד מאוד נפיצים. יש איום גם מרומז וגם גלוי שמוציאים ארגוני הטרור שמקיפים את מדינת ישראל, וגם נמצאים בתוך ארץ ישראל, שאומרים, במידה וטראמפ ינצח, לא מן הנמנע שיפתחו עימותים. מהצד השני, האם ביידן ינצח, האם זה ישנה את כל התהליכים, כל הצונמי המדיני שכרגע אנחנו נמצאים בו. אלה דברים שאנחנו צריכים עדיין לעקוב ולדעת, אבל ככל הנראה בימים הקרובים, לכל הפחות עד תחילת סוף שבוע הקרוב, הכוננות הביטחונית וגם המדינית לכל התפתחות שלא תהיה נמצאת בשיאה, חברים. כן, הלל ביטון רוזן מירושלים, מהשגרירות האמריקנית, תודה רבה לך. ובואו באמת נצרף עכשיו את איציק יהושע, פרשן לכלכלה עולמית, שמצטרף אלינו לשידור. שלום, ערב טוב. אל תשכח גם מחר באולפן הפתוח, אתה לא ככה בורח לנו, כן. אני תמיד מתרשמת מהחליפות, שכאילו הוא כנראה הבן אדם היחיד בארץ שיש לו חליפה ככה בשלושה חלקים, עם הכל במקום, מטורף. איציק, אנחנו רוצים לקבל קצת פרשנות שלך אולי על ההיבט הכלכלי. אנחנו יודעים ששם בארצות הברית מאוד חשובה להם עניין הכלכלה, מאוד חשוב להם עניין המיסים. כשהם הולכים להצביע, חשוב להם הרבה יותר מלצורך העניין ההסכמי השלום שהביא דונלד טראמפ, העניינים המדיניים שחשובים לנו כאן. כן, בדיוק. ראינו את 50 סנט, את הראפר אומר, אני לא רוצה להפוך להיות 20 סנט. מאוד מאוד חשוב להם העניין הכלכלי. זה בדיוק הנקודה המעניינת, אני חושב שבבחירות האלה שלא מדברים עליה מספיק, לא מתעסקים בנושאים הכלכליים ונושאי הפנים, שבדרך כלל מתעסקים אחרי הכהונה הראשונה. כל כהונה של נשיא ארצות הברית, הארבע שנים הראשונות, בדרך כלל המטרה שלה זה יחסי פנים. ובדרך כלל בארבע שנים הבאות, הנשיא וגם הציבור מתעסק יותר ביחסי חוץ. אז פה זו שאלה מעניינת, האם ארצות הברית, כנראה שלא, אם דונלד טראמפ ייבחר, אנחנו כנראה, הוא ישמור על המגמה הזו של מיסוי נמוך. הוא הוריד את מס החברות, כמו שלא הורידו, לדעתי מתקופת רייגן, הוא הוריד מס החברות מ-35% ל-21%. הבורסה קפסה לשיא של כל הזמנים בשנת 2000, בין 2017 ל-2019, והכניסה לכולם הרבה יותר כסף לכיסים. אגב, גם לצופים שלנו בבית, לישראלים, שקרנות הפנסיה שלנו, מושקעות בנסדק. אז ביידן לא מאמין בזה, ביידן מאמין ביותר רגולציה, מה שאגב אני מזכיר לכם, לפני 4 שנים דונלד טראמפ אמר לכל נבחר בסנאט ובקונגרס, אם אתם רוצים שאני אאשר רגולציות, אם אתם רוצים להעביר משהו דרכי, על כל רגולציה שאתם מביאים, 2 אתם צריכים להוריד, 2 אתם צריכים לבטל. אז בהיבט הזה, ג'ו ביידן הוא כמו כל דמוקרט קלאסי, הוא רוצה יותר רגולציה, הוא רוצה יותר אכיפה, הוא רוצה להעלות את המיסים מאיפשהו, התוכניות שלו, יצטרך לממן אותם. השאלה עד כמה באמת ההיבט הכלכלי, האם אתה היית שם את זה במקום הראשון, כשהאמריקאי הממוצע הולך להצביע, הכלכלה היא הדבר הכי חשוב, הקורונה, יחסי החוץ, מה ההפגנות ברחובות, היחס לשחורים, האם הכלכלה היא במקום הראשון? שאלה מעולה, השאלה על מה האמריקאים התייחסו, ל3 השנים הראשונות של דונלד טראמפ, או לשנה האחרונה של הקורונה? לדעתי המספר הכי מעניין מכל הסקרים שאנחנו ראינו בתקופה האחרונה, זה השאלה שנשאלו האמריקאים, האם מצבכם יותר טוב כיום מלפני 4 שנים? לדונלד טראמפ בקמפיין הזה, 54% מהאמריקאים אמרו שמצבם טוב יותר. אני מזכיר לכם שעם אחוזים יותר נמוכים, אובמה, ג'ורג' בוש, קלינטון, רייגן קיבלו כהונה שנייה, הם קיבלו בסביבות ה-30, גירדו את ה-40 ונשארו לכהונה שנייה. זאת אומרת שאת האמריקאים, בסופו של יום מה שמעניין זה כמה נשאר בכיס. להבדיל מהצופים פה בישראל, כל אמריקאי מגיש את הדוח מס שלו לבד, בדומה למה שעצמאי וחברה עושים בישראל, שם כל אמריקאי יודע בדיוק כמה אחוז מס צריך לרדת לו, כי הוא מצהיר כמה הוא הוציא, כמה הוא הכניס, והוא יודע בסוף שנה כמה צריך להישאר לו.
הרפורמה במס, במס ליחידים שהעביר טראמפ, השאירה יותר כסף לאזרחים בכיס. ואני אומר לכם, אם לא כל הסיפור של הקורונה, טראמפ היה לוקח את הבחירות האלה הרי בהליכה. האמריקאי הממוצע בסופו של דבר. כן, בעיניך, הוא לקח את זה בהליכה. בהליכה אין בכלל שום ספק. כי לתחושתי הוא הפך להיות אחד הנשיאים שהכי מושכים אש, אולי מכל הנשיאי העבר בארצות הברית. הכיתוב המאוד גדול, האם אתה בעד טראמפ או נגד טראמפ, הפך להיות... אבל הכיתוב הזה היה יותר בתקשורת. בתקשורת שהציבור גם באמריקאי יודע שהיא פייק ניוז. אני דווקא לא חושבת... האמריקאים עצמם אוהבים כוח. אני לא חושבת שזה היה רק בתקשורת. אני רואה חברים שלי בארצות הברית מפחדים להגיד שהם מצביעים לטראמפ כדי שלא יקבלו אותם לעבודה. אנשים גם מאמין בישראל מפחד לדבר, והוא הרוב. אנשים הפסיקו לדבר עם שכנים שלהם, כי הם מצביעים למועמד אחר. כלומר, כן, ארצות הברית, מה שנקרא, הפסיקה עם הפוליטיקלי קורקט, ונהיה שם אש ולהבות. שתי הנקודות אני רוצה להתייחס אליהם, ואתם, לדעתי, אתם צודקים. הטרגדיה של טראמפ, אם הוא לא יבחר, זה שהאישו, זה לא המדיניות שלו בארבע שנים האחרונות, אלא האיש עצמו, אלא הוא, האישיות שלו, עומד פה למבחן. ושתיים, מה שבועז אמר, בסופו של דבר, בארצות הברית, אתם הייתם הרבה פעמים בארצות הברית, מה שמעניין את האמריקאי מעל הכל, ולדעתי אפילו במידה מסוימת מעל הכלכלה, זה הביטחון האישי. הביטחון האישי בתקופת המאומות האחרונה, לא עושה חסד עם ביידן. אנשים מסתכלים על העובדה שחנויות צריכות להתמגן, כאילו אנחנו בדרך למלחמת אזרחים, וזה לא עושה נחת לאמריקאי הממוצע. אגב, זה, הדבר הזה לדעתי, כל המראות מהימים האחרונים. כשמדברים על זה, אגב, על תרחישי אימים ביום שאחרי הבחירות, שאנשים ילכו, יצאו, יבזזו, יערסו חנויות. תוסיפי לזה את האג'נדה של ה-Black Lives Matter, שג'ורג' ביידן מקבל. ה-Defund the Police, להוריד את התקצוב של המשטרה. מושל ניו יורק הוריד מיליארד דולר מתקציב המשטרה. אתם מדמיינים לעצמכם מה זה עושה לעיר? אחוזי הפשיעה עלו ב-400% בארבעת החודשים האחרונים. האמריקאים לא רוצים את זה. האמריקאים רוצים כלכלה ורוצים ביטחון. שני הדברים האלה עכשיו לדעתי עומדים למבחן. בהחלט מעניין. אולי תעשה לנו, איציק, באמת במשפט איזשהו סדר, מה צריך לקרות הלילה כדי שאחד משני המתמודדים ינצחו ניצחון ברור? אני חושב שהסיפור הוא שוב במדינות הגדולות. אם בתחילת הלילה אנחנו נראה גם פלורידה וצפון קרוליינה ופנסילבניה בסדר הזה, הם המדינות הראשונות הגדולות המשמעותיות שעדיין לא החליטו, שמהם נקבל תוצאות. אני חושב שאם אנחנו נראה פלורידה, פנסילבניה, צפון קרוליינה כחולות, אני חושב שזה הסיפור של טראמפ ברגע הזה, יהיה גמור. ביידן לוקח. אם בפלורידה כן יהיה ניצחון, שאגב אני לא בטוח שטראמפ לא ייקח אותם, אבל לפנסילבניה לדעתי, וגם במישיגן אנחנו נראה ניצחונות אדומים. למה זאת? מהסיבות הכלכליות בלבד, וזה בגלל שהוא היטיב עם יצירת העבודות שם. הוא פתח את ההסכמי סחר עם המקסיקנים ועם הקנדים, כי הסכמי הסחר אלה נפטה הפלו לרעה את החקלאים האמריקאים בפנסילבניה, את יצרני הרכב במישיגן. וכל הכלכלה, כל מקומות העבודה שהוא יצר בשנים האחרונות, אמורים לדעתי במדינות האלה לשחק לטובתו הלילה. איציק ישוע, תודה רבה. תודה. תמיד מעניין, תמיד מעניין. תמיד מעניין ותמיד אופנתי. כן, ורגע לפני שנדבר עם דוד אלחיאני, קודם כל דאש מקבל אחריות על הפיגוע בווינה. עכשיו הכותרות בכל העולם על העניין הזה, ואולי זו הזדמנות להראות את התיעוד הבלעדי הנוסף, שיש לנו שם ממצלמות ההבטחה, שאותו לא הראינו אמש. תראו, מיד אנחנו נראה את התיעוד הזה, מפינוי הפצועים והמיטות. יש לנו את זה חברים, כי זה התיעוד של אתמול. אז כבר אנחנו נראה את זה. כאן אנחנו רואים את אחד ההרוגים, כמובן בתשטוש. זה אותו אחד שהמחבל ביצע וידוא הריגה עליו כאן, ומיד מגיעים לשם הכוחות אחר כך לטפל. אתם רואים כאן, אלה תמונות שאנחנו מפרסמים לראשונה מאותו פיגוע. אתם רואים את הפצועים, מיטה אחר מיטה, מיטה אחר מיטה, ותמונות מאוד קשות שאתמול מבינה. כאמור, תיעוד בלעדי כאן בערוץ 20. טוב. אנחנו עוברים לעניין הבא, ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון. דוד אלחיאני, ראש המועצה האזורית ערבות הירדן, ויושב ראש מועצת ישע. שלום, ערב טוב. ערב טוב, חברים. כן, אז כשמדברים על הבחירות בארצות הברית, אי אפשר שלא לדבר על ראשי מועצת ישע. כולנו זוכרים את השנה הדרמטית הזו מבחינתכם, את הביקורת המאוד גדולה שהעברתם על הנשיא טראמפ ועל העובדה שתוכנית החלת הריבונות לא יצאה לפועל בסופו של דבר. ומה שמעניין אותי לשאול אותך היא, מהי משאלת הלב שלכם עם תוצאות הבחירות הללו? תראי,
אני חושב שבמועצת יש, את יודעת, יש 24 ראשי רשויות. לכל אחד מאיתנו יש משאלת לב אחרת, כזאת או אחרת, חלק מהדעה הפוליטית שלהם, חלק מהניסיון, חלק בהיבט התקשורתי, מהתדמית שבנו סביב טראמפ, וחלק בדעה. אני, דעתי האישית, אני כבר אמרתי בעבר, אני חושב ש נשיא שבא מסרטט את גבולות המדינה הפלסטינית, מה שלא עשה אף נשיא של ארצות הברית בעבר, אני קשה לי לראות בו כמי שרוצה בטובתה של מדינת ישראל וכידיד. כלומר, מבחינתך, נשיא דמוקרטי יהיה יותר טוב להתיישבויות ביהודה ושומרון מנשיא רפובליקני? תראו, אני לא יודע אם יהיה יותר טוב, אבל בואי נבחן את העובדות. אנחנו זוכרים פחות או יותר מה היה כאן בתקופת אובמה עם ההקפאה, בבנייה. כן, אפילו לא לבנה אחת. אבל חברים, בואו, את העובדות, אני אתן לכם את העובדות. אתם הופתעו לגדול לגלות שבתקופתו של אובמה היו יותר התחלות בנייה מאשר בתקופתו של טראמפ. אתם הופתעו לגלות למשל, שאם הנשיא של ארצות הברית של אמריקה כפה עלינו שביהודה ושומרון הוועדת תכנון להתכנס כל 4 חודשים. אל תשכחו שהייתה פה 8 חודשים, הייתה ועדת תכנון. לא קודמו תוכניות ולא קודמה בנייה. וכשאתה רואה מעשים אמיצים כמו העברת השגרירות לירושלים, כמו החלת ריבונות ישראלית ברמת הגולן, הדברים הללו שלא ראינו כאן, אתה יודע, חסרי תקדים אפשר לומר, מבחינתם של נשיאים אמריקנים, הסכמי השלום עם מדינות ערב, בלי לעשות ויתורים כואבים על שטחים, הדברים הללו לא מרשימים אותך בשום צורה? אני אומר, העברת השגרירות לירושלים בהחלט מרשימה, והכרה ברמת הגולן היא מרשימה. הנורמליזציה עם אחרים לא מרשימה אותי במיוחד, זה לא מדינות שזה, מה עוד שזה משרת האינטרסים של טראמפ. אם אנחנו הולכים עם סודן, את סודן, לשלם אתנן, להוציא אותה מרשימת המדינות תומכות טרור ולתת להם מיליארדי דולר, למחוק להם מיליארדי דולרים כדי לעשות נורמליזציה, ואחר כך הוא מעל במת הבחירות שלו אומר, קיוויתי שאני אקבל את פרס נובל, אני לא עשיתי שלום, ובעוד אובמה לא עשה כלום, אז צריך לראות את הכוונות ההסתרות. אבל חברים, אני רוצה לדבר על נקודה מאוד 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 בסיסית בכל הסיפור הזה. אם אגב, דרך אגב, אני רוצה להזכיר לצופים, מי שעשה את נתן את ההסכמה או הסכים או דחק, כל אחד איך שהוא רואה לפי תפיסת עולמו או איך שהוא מכיר את העובדות של הגירוש בגוש קטיב, היה נשיא רפובליקני. בואו לא נשכח את זה. אז מה שאתה אומר דוד, למעשה, רגע, מה שאתה אומר למעשה, שלא משנה אם הוא ראש ממשלת ישראל אלא מי מנהל את ארצות הברית, ולפי זה כאן עניינים מתרחשים. אז אי אפשר לבוא בטענות לנתניהו לפי מה שאתה אומר. אני תמיד אמרתי שאנחנו חושבים שאנחנו המדינה של 51 של ארצות הברית, והנשיא שלהם הוא הנשיא שלנו, ואנחנו רק המושלים. אבל בואו, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. קל מאוד בעניין הזה, שבו כשאתה רואה נשיא שהוא לעומתי, קל לך להתנגד לו. קל לך להילחם איתו. כשהנשיא שלך נחשב בעיניך כנשיא ידידותי, קשה לך מאוד להילחם איתו כשדברים קשים באים על השולחן, כמו הקמת מדינת טרור פלסטינית בלב ליבה של מדינת ישראל על 70% משטחי יהודה ושומרון. יש עוד אלמנט, יש עוד מרכיב אחד. כן, למרות שראינו שבסוף הלחץ עשה את שלו. כלומר, בסוף הנשיא טראמפ אמר, אני, חברים, אני לא נכנס לזה, אני רואה שיש התנגדות מאוד גדולה מישראל, והוא ירד מהעניין הזה ודחף בהסכמי שלום אחרים, מה שנקרא. אני לא חושב שירד מזה, זה עדיין מונח על השולחן. עצם העובדה שסורטטה מפה של מדינת טרור הפלסטינית היא עדיין שעומדת על השולחן. אבל אני רוצה לדבר על עוד נושא אחד ברשותכם. אנחנו כיהודים, כעם שעבר את השואה, איך אתם מתעלמים מזה שהנשיא הזה במשך 4 שנות כהונתו לא קם והקריע ודיבר בצורה מאוד מאוד נחושה כנגד תופעות של גזענות ואנטישמיות? איך אתם שותקים? אני לא מצליח להבין אתכם. אני כיהודי לא יכול לקבל את זה. גם אם נעביר את השגרירות לירושלים,
כשאני שומע מישהו אומרת לי שהמשפחה שלה בארצות הברית פוחדת, כי אם חרדי פוחד לצאת לרחוב... כן, אני לא חושבת שהנשיא טראמפ, מה שנקרא, רק הממשל שלו הרים את המכסה מעל האנטישמיות שהייתה שם מתחת לפני השטח כל הזמן. זה לא שהדברים האלו לא היו, ראינו מקרי אנטישמיות כלפי יהודי ארצות הברית. אני מצטער, אני לא נוטה להסכים איתך. אנחנו רואים... זה צף בארבע שנים של הכהונה שלו, תבחנו את העובדות. המכסה הוא רם מעל הדברים שביבאו שם מתחת לפני השטח כל הזמן. אם אתה שואל אותי, זה לא משנה אם יש שם נשיא כזה או אחר, אנטישמיות כלפי יהודים, אנחנו רואים בכל העולם, אבל אנחנו רוצים להודות לך. חבורים, אל תתעלמו מהעובדה הזאת. דוד אלחיאני, יושב ראש מועצת יש"ע, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה גם לכם. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שוב שלום וערב טוב לכם, אנחנו מתחילים את השעה השנייה והחגיגית של משדר הבחירות שלנו כאן בערוץ 20. מה נשמע, בועז גולן? אני שומע את החגיגית הזה ואני מאוד מקווה שזה יהיה חגיגית. תשמע, זה יום חג שם בארצות הברית, יום חג לדמוקרטיה. כן, חג לדמוקרטיה. למי שמבין את מערכת הבחירות הסבוכה שם. כן, ואני חושב שזה לראשונה באמת, יש עניין בישראל בבחירות האלה כמו שיש עניין באמריקה. כן. תמיד יש לנו כאן עניין, רק שפעם הייתה שנה דרמטית במיוחד מבחינת אותן מתנות שקיבלנו מהנשיא טראמפ, או המילים שלהם, ההבטחות שהוא עמד בהן בסופו של דבר. והטיול שלנו גם לבית הלבן, זה חלק מהמשחק, השאלה אם נגיע שוב. כן, גם אנחנו שנינו היינו שם במדשאות הבית הלבן עם הטקס השלום המאוד מרגש בין בחיים. וטקסים שאמורים להיות עוד, בכל מקרה. ואיחוד האמירויות, גם הנשיא טראמפ שאומר שיש עוד 5-6 מדינות, אנחנו גם נעסוק בהמשך התוכנית בחשש הזה ממדינות המפרץ, מי שיעלה למעשה ממשל דמוקרטי, כי הם מבחינתם זוכרים את מה שעשה להם אובמה. את אותו הציר של אובמה עם איראן, יש שם חשש מאוד גדול, גם הם מסתכלים בחשדנות לבחירות שם בארצות הברית, אבל באמת יום מותח, אחת הסוגיות המעניינות היא האם האזרחים האמריקנים הולכים לבחור, עד כמה משפיעה עליהם הקורונה, למעלה מ-200 הרוגים, 200 אלף הרוגים שם מקורונה בארצות הברית, האם הנושא הכלכלי יותר משפיע, גם החשש המאוד גדול מאירועי ביזה אחרי הבחירות, מי שלא יהיה שבע רצון מתוצאות הבחירות, אבל באמת בוא נתעדכן במה שקורה שם בארצות הברית, ונאמר שלום וערב טוב לטל איינריך כתבתנו, ערב טוב טל. ערב טוב ליטל בועז. כן, אז עדכון שלך, מה קורה שם נכון לדקות אלה? טראמפ וביידן, איך הם מתחילים את היום שלהם שם? שאלה מצוינת. תראה, ביידן בשעות האחרונות, לפי מה שראיתי, מבלה את היום עם כמה עצירות בפנסילבניה. דיברנו על זה כבר שזו מדינה מאוד קריטית עבור המסלול של שניהם, אגב, לניצחון עם ל-270 אלקטורים ויותר. הוא היה גם בפילדלפיה וגם בעיר הולדתו, סקרנטון בפנסילבניה, ובינתיים קמלה האריס, סגנית הנשיא המיועדת, היא מבלה בדטרויט מישיגן, עוד מדינה שטראמפ ניצח בה בפער קטן יחסית ב-2016, והיא קריטית לניצחון עבורו. כמובן שהדמוקרטים מאוד מאוד רוצים להפוך אותה לכחולה השנה. יותר מאוחר גם קמלה וגם ביידן יעשו את דרכם למדינת דלוור, שם מתגורר ג'ו ביידן, ומשם בעצם ביידן צפוי לדבר היום בערב, שם הם יחזו בתחזיות של הערוצים השונים, ושם מתנקז החמל. הוא צפוי לדבר היום בערב, כמובן שאנחנו לא יודעים מתי. הנשיא טראמפ נמצא בבית הלבן, סוף סוף, אחרי שהוא חרש את השטח וגמה אלפי מיילים בימים האחרונים. בשלושת הימים האחרונים שלקראת יום הבחירות הוא קיים לא פחות מ-14 עצרות, שזה הרבה מאוד. הכתבים אני ראיתי דיווחו שאתמול הוא חזר לבית הלבן אחרי השעה 3 לפנות בוקר, והוא כבר התעורר מוקדם היום כדי להעניק ראיון לערוץ פוקס ניוז, לתוכנית הבוקר שלהם. שם הוא אמר שהוא בטוח שהניצחון שלו היום הולך להיות גדול יותר מאשר ב-2016. טראמפ יישאר בבית הלבן לאורך היום, רק נגיד את זה, הוא צפוי לקיים איזושהי מסיבה, אירוע עם 250 משתתפים, בהתחלה פורסם שזה יהיה 400, עכשיו אנחנו מבינים ש-250 משתתפים להיות שם, והוא צפוי גם לדבר משם היום בערב, וכמובן שהבית הלבן נזכרת את האלימות מקודם, ממוגן בעוד גדר נוספת, כדי שיהיה בטוח.
כן, כשלא רק הבית הלבן ממוגן, אלא חנויות רבות ברחבי ארצות הברית, סוג של חוששות מהיום שאחרי, הם זוכרות את המראות, מראות הארס והביזה בעקבות אותן הפגנות של Black Lives Matter והפגנות אחרות, ויש איזשהו חשש שיהיו בוחרים שלא יאהבו כל כך את תוצאות הבחירות, ומה שנקרא יוציאו חמתם על חנויות שם בארצות הברית. בדיוק, ואנחנו רואים את זה בערים גדולות, כמו כאן בניו יורק למשל, בשדרה החמישית, בוושינגטון די-סי וגם בלוס אנג'לס. תראי, זה לא רק העניין של בוחרים, כמובן, שלא יאהבו את תוצאת הבחירות, או אפילו במידה ויהיה לנו איזשהו עניין צמוד ולא נגלה את תוצאת הבחירות, זה כמובן גם אנשים שאת יודעת, מחפשים את, את התירוץ לצאת מהבית ולעשות מה שהם רוצים לעשות, לפרוע ולהציט ולבזוז. חנויות, אז כמובן שבעלי עסקים מנסים למגן את עצמם. מה שדי מדהים אגב זה שטד ווילר, ראש העיר של פורטלנד אורגון, ששם את יודעת במשך חודשים ראינו ביזה ופרעות, זה ממש מעוז ליברלי משהו שממש בער שם השטח בתקופה האחרונה, אז אותו ראש עיר אמר שהוא הזהיר מפני פרעות של ימין קיצוני. עכשיו, שזה לא בדיוק הרי הקהל תומכי טראמפ שראינו, בוא נגיד את זה ככה, בחודשים האחרונים יוצאים ומבהירים את השטח במחאות פוליטיות. כן, כשאולי מעניין גם לשאול אותך על איזה מדינות, באיזה מדינות אנחנו צריכים להתמקד כדי שתהיה לנו איזושהי אינדיקציה על תוצאות הבחירות, פנסילבניה, פלורידה, לאן איננו צריכות להיות נשואות בערב הזה? זהו, אז קודם כל אנחנו נסתכל על פלורידה ועל צפון קרוליינה ואפילו על אוהיו, איפה שהספירה תתבצע אולי מוקדם יותר ואנחנו אולי צפויים לראות את התחזיות מוקדם יותר, ואז תתחיל להשתקף לנו איזושהי תמונה של למי המסלול לניצחון נראה ריאלי בשלב המוקדם יותר של הערב, כי כמובן פלורידה קריטית מאוד לדונלד טראמפ, אם הוא חלילה הפסיד אותה למשל בתחילת הערב, אז כבר הסיכוי יכול להיות ממש לא ריאלי מבחינתו. שוב, אי אפשר לדעת, אבל פנסילבניה היא קריטית מאוד לשני המועמדים, שני הקמפיינים השקיעו שם הרבה מאוד, ביידן כאמור נמצא שם היום, טראמפ היה שם אתמול, ויהיה מאוד, מאוד מעניין לראות מי ייקח אותה. אוהיו היא מדינה מעניינת, גם כי הקלפיות שם מסגרות, ישר יחסית מוקדם בערב, אם אני לא טועה בסביבות השעה 7 בערב, והיא נחשבת לבלוודר סטייט, כלומר כזו שבשנים האחרונות חזתה את זהות הנשיא הבא, כלומר זה תהיה גם כן אינדיקציה טובה, אבל כמובן שבין היתר שווה להסתכל על ג'ורג'יה אגב, כי בואו נזכור רגע, זו מדינה, גם יש עכשיו את המרוץ לסנאט מן הסתם, ומרוצים לבית הנבחרים, ובג'ורג'יה יש שני מושבים של הסנאט שהם פתוחים, והדמוקרטים השקיעו שם הרבה מאוד ב-2018 סביב בחירות האמצע, ועכשיו הם מקווים בעצם לקצור את הזרעים שהם זרעו סביב הקמפיינים של 2018. שגם טל מדברים על נתוני הצבע גבוהים מהרגיל, נכון? כן, תראי, רק בהצבעה מוקדמת, הזכרנו את זה, כ-100 מיליון אמריקאים כבר הצביעו, הצפי הוא ללמעלה מ-150 מיליון אמריקאים, וכמובן שהשאלה הגדולה, את מי מהקמפיינים זה ישרת, איזה קהלים יוצאים להצביע עכשיו שלא יצאו להצביע בבחירות הקודמות אולי. תראו, הקמפיין של ג'ו ביידן ניסה בימים האחרונים כן להתמקד במסר שלהם, קודם כל עבור קהילה שחורה, בגלל שהם ראו שלפי הסקרים, טראמפ מחזק את אחוזי התמיכה שלו בעיקר בקרב גברים שחורים. מצד שני, הם גם ניסו להתמקד בפועלי צווארון כחול, כי יש מעין דיפיוזיה כזו, שפתאום המפלגה הרפובליקנית לאט לאט מקבלת את הקהל הזה, קהל הפועלים, לעומת הדמוקרטים בעצם, שאומרים שהילרי קלינטון למשל הזניחה את הקהל הזה בימים האחרונים של הקמפיין ב-2016, ושזו הייתה טעות, אם מדברים על מישיגן למשל אגב. אז זה יהיה מעניין לראות, איזה קהלים יוצאים להצביע שלא היו שם אולי קודם. מעניין, הולך להיות לילה מתוח. טל איינריך מניו יורק, אנחנו נשוב אלייך בהמשך, תודה רבה לך, תודה. תודה. ומצטרף לנו עכשיו מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית כאן בישראל. יכולתם בטח לנחש לפי המסכה שהוא הגיע איתה. גם לי יש, גם לי, אני יכול להתחרות. כל הכבוד. אני באנגלית. ברוך הבא. כולם, מה זה ברוך הבא? איך התחושות שלך הערב? האם אתה בטוח בעצמך, חושש? קודם כל, לא. אני אופטימי, ואני רוצה פשוט לחזק את התחושות שלי עם נתונים. אני רוצה פשוט להסביר לצופים קודם כל את האסטרטגיה של המפלגה הרפובליקנית.
אנחנו חיכינו ליום הזה, יום הבחירות. בניגוד לדמוקרטים, שהם השקיעו המון מאמצים וגם כסף בהצבעה המקודמת, נכון? כן. המוקדמת, כן. כן, המוקדמת, בכל רחבי ארצות הברית, ויש כמה דברים מאוד מעניינים שאנחנו רואים היום, עכשיו, נכון לרגע הזה, בפלורידה. שאת אמרת, וגם הכתבת אמרה... שהיא אחת המדינות החשובות שצריך להסתכל עליה, כי יש שם בעצם מושל רפובליקני, ואם דונלד טראמפ מפסיד בפלורידה, הוא נמצא בבעיה חמורה. ממש, אבל מה אנחנו רואים היום? נכון לרגע הזה, עם כל ההשקעה והמאמצים של הדמוקרטים עם ההצבעה המוקדמת, הרפובליקנים... מובילים בפלורידה, בהפרש כעת של 148 אלף. זאת אומרת, כמות המצביעים שכבר הצביעו בהפרש. זה נתונים מאיכן? זאת אומרת, נתונים רשמיים. רשמיים, כן. אז אני חושבת שעוד מדינה שצריך להסתכל עליה היא טקסס. טקסס הייתה תמיד מעוז רפובליקני, שאף מועמד לא הפסיד שם מאז, רגע. סדרי גודל, אבל... רגע, מאז ג'ימי קרטר, נכון, ב-76, אף מועמד רפובליקני לא הפסיד שם, ועכשיו גם היא עוד מדינה שהם מסתכלים עליה. כן, אוקיי. אבל את באמת חוזרת על מה שהניו יורק טיימס אומר ודברים אחרים. לא, מעניין אותי לשמוע מה אתה חושב. אני אומר לכם שטקסס בכיס, הנה עוד דוגמה, על אריזונה. אריזונה זה מדינה מצוינת, דוגמה מצוינת, על כל התקוות הדמוקרטיים להפוך את המעוז רפובליקני לדמוקרטי. עכשיו, מה אנחנו יודעים מעכשיו, זה מ-MSNBC, שהם שונאים את טראמפ. האחוז הצבעה על ידי הרפובליקנים באריזונה עכשיו, נכון היום, כרגע זה, זה 3, וגם לפני כן, פי 3 מהדמוקרטים. ומה שאנחנו... ומה יחס האוכלוסייה שם? אין דמוקרטים ל... יש לדמוקרטים איזשהו יתרון. בדרך כלל לדמוקרטים יש יתרון. זאת אומרת, אז היחס הוא הרבה יותר גבוה לפי מה שאתה אומר. פי 3. וזאת אומרת שני דברים. קודם כל, את כל האסטרטגיה של המפלגה הרפובליקנית להיום, זה להביא את רוב המצביעים לקלפי היום. לא לפני כן. למשל, פנסילבניה, שאלת על פנסילבניה, מדינה חשובה ביותר. עד הבוקר, רק 19% מהרפובליקנים הצביעו בפנסילבניה. לעומת משהו קרוב ל-60% הדמוקרטים. איך אתה מסביר את זה? החשש מהקורונה ומה שהביא את הדמוקרטים להצבעה בבחירות מוקדמות? לא, הרפובליקנים בדרך כלל הם לא מפחדים מהקורונה, והנשיא ביקש באופן מפורש שהרפובליקנים יצביעו היום, באופן אישי ולא בדרך הדואר. וזה מה שקורה בפנסילבניה. זאת אומרת, 80%, קצת יותר, יבוא עכשיו להצביע בפנסילבניה, והיתרון של יש הדמוקרטים בהצבעה מוקדמת שם, ימחק. ראינו שם את הלחץ של ביידן שמגיע ביום האחרון לשם, כי הוא מבין. כן. הוא הרי לא, זה היה מקום שלו. הוא לא, היה, לא התרגש שם להשקיע את מרב המאמץ, והוא מגיע ביום האחרון, כי הוא רואה מה קורה שם עם טראמפ, המונים. יש לו בעיה, יש לביידן, לדמוקרטים בעיה בפנסילבניה, בגלל עניין של נפט ופחם, אבל... אני חושב, לפי הסימנים שיש לנו עכשיו... אז תרשה לי אולי טיפה להוריד לך את הרוח מהמפרסים, כי כן מעניין אותי לשמוע מה אתה חושב. לא תוכלי. כן. בכל זאת, זאת הייתה שנה לא פשוטה עבור הנשיא טראמפ, את הניהול המשבר הקורונה, למעלה מ-200,000 הרוגים. רגע. ראינו, לא, אבל תרשה לי לסיים, ההפגנות ברחובות, הירי בשחורים, הביזה... מה שקרה שם, כלומר, הייתה שנה מאוד מאוד לא פשוטה. זה לא שלדונלד טראמפ יש חיים קלים, אנחנו רואים את הסקרים המאוד צמודים, בכל זאת. לא, תעזוב את הסקרים. אני אומר לכם, תשכחו מהסקרים האלה. כי אני אמרתי את זה גם לפני 4 שנים. טוב, תרשי לי לבנות את המתח, אנחנו צריכים לעצור במתח. אוקיי, זה טוב, ראינו בבחירות הקודמות, הסקרים נפלו, כולל המדגם. כולל המדגם בארצות הברית הייתה נפילה גדולה. הנתונים שאתה מדבר, דיברת עליהם כאן, זה משהו שהם מציגים עכשיו בארצות הברית, או שהם גם מזה מעדיפים להתעלם? לא, לא. אני מדבר על תקשורת הפייק. הם לא מפרסמים את זה יותר מדי, כי זה גורם למצביעים. לצד הדמוקרטי. אבל אני לא רוצה עין הרע, גם כן. זה מוקדם, ואני יודע שיש לנו הרבה
הרבה זמן עד שכל הקלפיות יסגרו. אתה לא רוצה to jinx it, מה שנקרא. לא, נכון, אבל אני אומר לכם שהסימנים האלה אומרים שהנשיא אמר שהוא מצפה landslide, זאת אומרת ניצחון מוחץ. גדול. נכון? כן, הכיפה על הראש הרי מסגירה, והכיפה החשובה אני אומר. עוד מעט פרשת תולדות, הזכרתי את זה כאן, על יתן עינה מן האדום האדום הזה. צריך הרבה אדום, לקבל הרבה אדום כדי שהבחירות האלה יעברו. כן. ואני חייב לומר לך, אני רואה כאן, שולחים לי הודעות פרטיות כצופים במשדר, וכשהוא דיבר על הנתונים, פתאום אנשים ככה... וואו. עזר להם האוויר, כי יש לחץ. מדהים, מדהים עד כמה יש לחץ. אתה בטח רואה את זה ברחוב כאן בישראל. נכון, ואתה רואה כאן, כל המידע שאנחנו מקבלים כאן בארץ, נזון אלינו בדרך הידיעות והמיתונים. מה שקורה שם. כן, ומאיפה מקבלים את זה? מהתקשורת של ארצות הברית, בניו יורק טיימס, וושינגטון פוסט. בכל מה שנגד טראמפ. כן, ובכוונה. כן, אז בואו באמת נראה קטע מתוך העצרת התמיכה שמכנס אמש הנשיא טראמפ בקנושה בווינסקונסין. For the president's victory today for 4 more years. We shall have seen Abraham Yitzhak Yaakov, Moshev Aaron Vadaud Shlomo Yevorach Hashem Atev Nisienu Donald John Ben Fred Trump, Avur Shekabal Atzma, Lishmo Vlogin on Yisrael, Mishchar Zach, Kadish Baruch Hu, Yishmireyu Be'atzileyu, Mikol Tzar Vetsuko, Mikol Nego Machla, Yarech Yomim Rishonim, Amam Lachta, Yiratzen Hashem, Yisni Loi Arba Shneis Nisiyas Nesfes, Yishlach Loi Bracha, Vatzlocha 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 Joseph Biden to remain a private citizen for the rest of his life. ונאמר אמן. אמן. למה אתה צוחק? מה? למה אתה צוחק? לא, זה, אתה יודע, אני לא צוחק, זה תפילות, אני יודע שיש רמת של התלהבות והתעניינות. גם אנחנו רואים את זה בנתונים של ההצבעה עכשיו. אנחנו בנינו על הדבר הזה, שהציבור נמאס. עם כל מה שקורה, עם כל המומות האלה, וכל ההתקפות נגד הנשיא, וכל השקרים, וכל הניסיונות להדיח אותו, ללא שום צדק. והציבור עכשיו מגיב, וככה ציפינו, וככה יהיה. מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית כאן בישראל, תודה רבה לך, עוד לילה ארוך עוד לפניך. תשלח לנו את הנתונים, תשלח לנו את הנתונים ככה מדי פעם, שנקריא אותם במהלך הערב, זה בהחלט מעניין. תודה רבה לך, תודה רבה. תודה. ומצטרפת אלינו עכשיו מרחבת הבימה בתל אביב, אורלי קידר, הפרשנית לענייני ארצות הברית, שלום, ערב טוב. היי, ערב טוב, ערב טוב מתל אביב, מה נשמע? אצלנו בסדר גמור, בואי תני לנו קצת פרשנות שלך, כי אנחנו רואים את הנשיא טראמפ מחמם מנועים בימים האחרונים, לקראת אולי קרב משפטי, יש ברקע את כל ההצבעות במעטפות, בבחירות המוקדמות, הוא כבר מכין את הקרקע. אני חייבת לציין שטראמפ עובד בימים האחרונים יותר משועבד בכל הנשיאות שלו. יש מתח וחשש ברחובות. אני חייבת לציין שהיום דיברתי עם חברה טובה מניו יורק, סוגרים חנויות מקדימים ואפילו נועלים אותם בגלל שהם חוששים בהפגנות אפילו משני הצדדים. זאת אומרת, יש פה שני מחנות שהולכים להצטיין בליגיון של עורכי דין על מנת לוודא מהימנות של בחירות. מה שהמזרח הממוצע האמריקאי רוצה בעצם זה שיהיה בבחירות. מנצח ברור. אם לא יהיה מנצח ברור, אנחנו נכנסים פה למקום של אי-וודאות, וזה לא מה שהאומה האמריקאית רוצה להגיע אליו. כן, לא מה שהאומה האמריקאית רוצה להגיע אליו. אם באמת את יכולה לנתח את ההבדל בריצה הזו של דונלד טראמפ לנשיאות היום אל מול 2016, מה האתגרים או מה הדברים היותר בעייתיים שהוא צריך להתמודד איתם? שאלה מצוינת, ליטל, אני יכולה להגיד לך דבר כזה, אם טראמפ מנצח, זאת אצבע משולשת ענקית לממסד הפוליטי, הליברלי, הניאו-ליברלי, סליחה, של הבוחרים שלו, כלפי הממסד, הם לא רוצים את הפוליטיקה הישנה של ג'ו ביידן, הם לא רוצים מלחמת עיראק, הם לא רוצים הסכמי סחר כושלים, בדיוק הגירה כושלת, הם לא רוצים את תנועת הווקנס, הם רוצים law and order ברחובות, הם רוצים את מה שטראמפ נתן להם, שזה שופטים שמרנים ברחבי ארצות הברית, וכמובן בבית המשפט העליון. ואם טראמפ מנצח, זה אומר שביידן
הפסיד, למה ביידן הפסיד? בוחרים אומרים, חברים, זה לא סקרנטן ג'ו מפנסילבניה, ממעמד הפועלים, הבן אדם 47 שנה נמצא בסנאט, חתם על ההסכמים הכושלים, הצביע בעד מלחמת עיראק, אנחנו לא רוצים את אותה פוליטיקה. ושלא תיתו, אם הדמוקרטים מפסידים, הם הולכים להאשים את מי? את ברני סנדרס, את AOC, ואולי אפילו את הבוחרים עצמם, כפי שאובמה עד היום עושה. ב-2014 אובמה הפסיד את הסנאט. מה קרה? הוא עד היום אומר, חברים, זה הבוחרים שלא באו להצביע אליי. השאלה אם זה נכון, או שזה באמת המדיניות שהם לא אהבו. עכשיו, בוא ניקח תסריט הפוך. טראמפ מפסיד וביידן מנצח. מה זה אומר בעצם? אם טראמפ מפסיד, בעצם זה רפרנדום הבחירות האלה על הטיפול הכושל בקורונה שלו. שלא לדבר שהוא סטה לחלוטין גם מהפלטפורמה שלו ב-2016, הפלטפורמה הקופופוליסטית המוצלחת שלו. למה? הוא דיבר על מניעות הגירה ב-2016, על הסכמי סחר עם סין, מה שהוא עשה. במיעוט הגירה, מה קרה בשנת הנשיאות שלו? הוא הפרידו, ביצעו מדיניות של הפרדת ילדים בגבול, שעד היום, דרך אגב, לא מוצאים את הילדים האלה. נכון? דברים שקרו תחת ג'ף סשן, התובע הכללי, שכבר מזמן טראמפ גם נפרד ממנו. כל הדברים האלה יכולים לעזור לטראמפ בעצם להפסיד, שלא לדבר על מדיניות מס, הנחת מס עתירה לעשירים ועוד רפורמות אחרות שהוא עשה בשינוי אקלים. ואם ביידן מנצח, בעצם האמריקאים אומרים, חיבקנו את ג'ו חזרה כביכול לנורמליות, מסר מאחד את העם, וזה משהו שאולי הדמוקרטים רוצים. אור, את מזכירה את העם. סיסמת הבחירות של טראמפ מהרגע שהוא רץ לבית הלבן, כבר לפני 4 שנים הייתה להחזיר את אמריקה לגדלותה. במילים האלה, האמריקני הממוצע רואה שמשהו השתנה בשנים האלה, קיבל יותר ביטחון, או שהסיסמה של טראמפ כלפי האזרח האמריקני הייתה חלולה? אחלה שאלה, תלוי את מי אתה שואל. והיום אנחנו בדיוק נדע את תוצאות הבחירות על מנת לדעת האם טראמפ באמת הצליח, או שהפילוג והרטוריקה שלו הניע כל כך הרבה אנשים להצביע פור מועמד כל כך פגום כמו ג'ו ביידן. באמת, סבא נחמד, עשה הרבה דברים טובים, אני לא אגיד שלא, אבל ניאו-ליברל בהארדקור. והשאלה אם באמת אמריקאים פשוטים רוצים לחזור לאותה מדיניות כמו שהיה קודם, שבעצם הובילה גם לעלייה של טראמפ בעצם. זה, תקשיב, בוא, זה פשוט מרתק מה שקורה בארצות הברית בשנים האחרונות. ממש. מרתק, מרתק, ואנחנו נמשיך... עוד יהיו סרטים וסדרות על העניין הזה, כבר יש כל מיני דברים, הכנות, כן. אפשר לראות גם, אבל מרתק. בהחלט, כן. אורלי קידר, תודה. אפשר גם להגיד משהו, כן. על מה קורה? כן, כן, כן. בוודאי. דבר אחרון אני אגיד, מה קורה בעצם אם טראמפ מפסיד? חברים, הוא לא עוזב. לא קורה, יישאר, זה לא קורה, זה לא קורה. הוא יפשיך לצייץ. הוא ימשיך לצייץ כמו שהוא עשה 8 שנים עוד לפני שהוא רץ לבחירות, ואני אגיד מעבר, הוא כנראה יפתח טראמפ טיווי, ג'רד קושנר כ-CEO, ועוד את אירוע לי שלו. תודה רבה לכם. את אומרת, אנחנו נמשיך ליהנות מפניניו של טראמפ. נקווה שלא לשם אנחנו הולכים, כן. יהיה מותח, בהצלחה לארצות הברית, וזה חג לדמוקרטיה, חברים. חג לדמוקרטיה. אורלי קידר, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. ועכשיו אנחנו רוצים לעסוק בהרחבה במה חושב העולם הערבי על הבחירות... שפתאום נהיה לנו עניין בנושא הזה, לא כל כך התלהבנו עד היום. על הבחירות שם בארצות הברית, הוא מצטרף אלינו ברוך ידיד שלנו, הפרשן שלנו לענייני ערבים. שלום, ערב טוב. שלום. אז כל הזמן מרחפת השאלה מה יותר טוב לעולם הערבי, לפלסטינים, למדינות המפרץ. בוא נסה לנתח לנו איך זה נראה מהצד שלהם. אז כמובן שהתשובה היא תלוי את מי שואלים. העולם הערבי אולי יותר משאר חלקי העולם עוקב בציפייה דרוכה אחרי התוצאות, משום ששאלות הרות גורל, שמרביתם סביב העניין האיראני, מונחות עדיין על השולחן. התקשורת הערבית בכללותה מסקרת סיקור ענייני, את החשש מאי קבלת התוצאות, את הסקרים וכולי. כמובן שאין שום התייחסות רשמית מצד אף גורם, מוקדם מדי, זה לא הזמן. אבל כמה דברים כבר בולטים. קו אחד ברור מחלק היום את העולם הערבי בין המדינות המפרציות, סעודיה בראשן, גם מצרים, כמובן האמירויות, כמי שמייחלים להמשך המדינות של טראמפ, שמה, וכך גם טוענים פרשנים סעודים ואמירתיים, שמה נחזור לתופעות האביב הערבי או למדיניות הפסולה של אובמה כלפי האחים המוסלמים. אז יש רוב בעולם הערבי לכיוונו של טראמפ? אני חושב שיש, חלוקה ברורה, אני לא יודע ללמוד את הרוב הזה מבחינה כמותית, אבל מבחינת המדינות שבעד, אני הייתי אומר ירדן, מצרים, כמובן סעודיה, כמובן המפרציות,
אפילו בחלקים מסוימים מהציבור הערבי בארצות הברית נשמעים דברים דומים. כן, אז אנחנו באמת לא מזמן קיימתי רעיון עם נשיאת אגודת העיתונאים בבחריין, שאלתי אותה מה הם חושבים על הבחירות שם בארצות הברית. בוא נראה קטע מתוך הרעיון. מייצג. I have to put in a good word for the American administration that has been instrumental in advancing these new relations and creating these new bonds between the countries. Recent emails of former Secretary of State Hillary Clinton reveal a close connection with the Ayatollahs in Iran. Is there concern in Bahrain of Biden victory in the coming elections? Yes, I'm personally concerned, because if we look at the history of the Democrats with the region, the history has been bad. I personally interviewed Hillary Clinton in the year 2010, just a couple of months before the crisis started in Bahrain. Mm-hmm. And Clinton was hoping for a new Middle East, and she was speaking about the new Middle East. No one at that time knew that the Middle East that she was and the Democrats were planning was to overthrow and topple our regimes in the Gulf. It was unfortunate, but I hope that President Trump gets the votes that he deserves. He made history. He is ending his first term with the great agreement between the Gulf and Israel. And I hope that the people of America realize and see what he has given them. Adia El Sayed, president of the Bahrain Journalists Association, such strong and powerful words. Thank you so much, and inshallah, we'll meet in Israel soon. כן, את הדברים האלה... מי היה חולם על רעיון כזה שלך לפני שנה? לגמרי. חצי שנה. לגמרי. ימות המשיח, והפכנו להיות חברות, אני חייבת לספר לך. זה ממש שלום בין העמים, הכל בזכות ברוך שיושב כאן. אז תקשיב, דברים מדהימים. והיא מייצגת לחלוטין את המדינות המתונות שעליהן דיברתי קודם. בואו נלך לאיראן, הנה חמינאי, הנה ג'וואד זריף, אומרים ביממה האחרונה, ביממות האחרונות, אין כל הבדל מבחינתנו ביידן או טראמפ, הרי אנחנו נמשיך להתנהג מול ארצות הברית על פי האופן הענייני בו היא תנהג כלפינו. אומר אפילו זריף, אנחנו גם לא נדבר עם ביידן על הסכם הגרעין החדש טרם שהוא יסיר את המגבלות מעלינו. אבל בזמן שהמנהיגים באיראן מדברים על אי מעורבות או על אי העדפה, הרי ברור לנו לחלוטין שאיראן מעדיפה את ביידן, עם 65% גירעון מגובה התקציב, עם 20% אבטלה ו-40% אינפלציה, עם ירידה של 80-90% בתפוקת הנפט. האיראנים מייחלים למישהו שיקח את הסכם הגרעין ויחזיר אותו, איך אמר ביידן, לפסים של דיפלומטיה. אני חושב שהנפגעים הגדולים ביותר משלטונו של טראמפ, אלה שעומדים היום בפני האתגר הגדול ביותר, הם כמובן הקרובים אלינו ביותר, הפלסטינים. יש כמה תיקים תלויים באוויר שהפלסטינים לא מכריעים בהם. אחדות עם החמאס, כן או לא, בחירות לרשות הפלסטינית, כן או לא, את כל הדברים האלה משהים הפלסטינים עד אשר יתבהרו התוצאות. פלסטינים מגיעים לבחירות האלה כאשר הם מותשים לחלוטין. אפשר לראות הרבה מאוד מאמרי מערכת או דוברים שבסתר ליבם או בגילוי אל מול התקשורת מדברים על העדפה של ביידן. באיזשהו מקום הפלסטינים נותרו ללא חברים, מה שנקרא. והנה פרשנים אומרים לאבו מאזן, גם אם ביידן ימלא אחר רצונך ונלך לוועידה בינלאומית, אתה מגיע לשם לבדך. אין לך חברות, אין לך ידידות. שואלים את מוחמד שטייר ראש הממשלה, מה יקרה אם טראמפ יבקר פעם נוספת? אז הוא אומר, אללה יסתור, אלוהים ישמור. הפלסטינים לחלוטין משהים חלק גדול מהנושאים. מבחינת הפלסטינים זה קו פרשת מים. האם ללכת לאחדות עם החמאס אל הציר הקטרי-טורקי, או האם ביידן יצליח מחדש לגרור אותם אל המסע ומתן? מתח גדול מאוד, כמו שאמרנו כאן, גם היום מתפרסם, הפלסטינים כבר יצרו קשר מבעוד מועד עם ביידן. מילה על ביידן, בקמפיין שלו הוא שילב אנשים מהאחים המוסלמים בארצות הברית, הוא דיבר אל קהילות מוסלמיות, הוא השתמש בפסוקי קוראן, ביידן מבין את הפער שבין הרפובליקנים לבין קהילות מוסלמיות, וניסה לנצל אותם. מאוד מעניין, מאוד מתוח, נחכה לתוצאות, אבל זה בפירוש לקראת מפנה. כן, ברוך ידיד, תודה רבה לך. בבקשה. תודה. ומצטרף אלינו עכשיו מארצות הברית ליאל לייבוביץ', כתב מגזין טאבלט האמריקני. שלום, ערב טוב. ערב טוב. בוא נסה לתת לנו עדכון שלך, מה קורה שם בארצות הברית נכון לשעה זו. העדכון הכי טוב שאני יכול לתת הוא ויזואלי. אם את רואה את בקבוק הערק מאחוריי, הוא עומד פה ומחכה לספירת התוצאות, כי לאף אחד אין מושג מה יכול לקרות.
דיווחים מהשטח נעים בין אופטימיות זהירה לקטסטרופה מוחלטת. מה שאני שומע מכתבים בפנסילבניה זה שאנשים שבשטח ב-2016 היו זהירים בתמיכה שלהם בטראמפ, עכשיו מראים תמיכה הרבה הרבה יותר רצינית, שמים כמות השלטים ברחובות עלתה באופן ניכר, כמות האנשים בקלפיות הבוקר נראית מאוד מאוד בריאה, אבל עדיין, מתחשב בעובדה שהבחירות האלה יכולות ללכת למחוז אחד או שניים ב-2-3 מדינות, מוקדם מדי להגיד שום דבר. כשאנחנו יודעים באמת שהקהילה היהודית האמריקנית היא ברובה הדמוקרטית, 80% מצביעים באופן מסורתי למפלגה הדמוקרטית. משהו השתנה שם בקהילה היהודית בעקבות אותן מחוות שנתן הנשיא דונלד טראמפ לישראל, אם זה הסכמי השלום, העברת השגרירות לירושלים, הכרזת הריבונות ברמת הגולן, משהו השתנה שם בקהילה היהודית ביחס לדונלד טראמפ? תשאי, לצערי הרב לא. לכם בישראל זה זר לגמרי, אבל זה יפתיע אתכם אולי לשמוע שפה בארצות הברית יש חלקים ניכרים מהתקשורת שהם מגויסים לחלוטין פוליטית בלי שום קשר למציאות בשטח. האנשים פה במשך שנים שומעים סיפורים על שיתוף פעולה עם הרוסים, או כל מיני עבירות לכאורה שדונלד טראמפ עבר, וכל מיני אמירות לכאורה שדונלד טראמפ אמר, ובהתחשב בזה, 70% מהקהילה היהודית, לא רק שממשיכים לתמוך בביידן, אבל מסתכלים על ההישגים האלה שמנית עכשיו, ואומרים, לא, זה לא כל כך משמעותי, זה בעצם עסקת נשק מתוחכמת, ומה צריך שלום שבעצם לא הייתה מלחמה עם המדינות האלה, כל מיני הסברים כאלה, כל כך מגוחכים על פניהם, אבל כמסתבר שיש תפיסת מציאות מסוימת שלא קשורה למציאות, אז העובדות לא משנות. כן, ליאל, הסוגיה המרכזית שם זה סקרים, סקרים, סקרים. העם האמריקני מאמין בסקרים, הם משפיעים עליו, אפילו לא קצת, לשמחתנו. אני חושב שעכשיו הרבה יותר מסקרים, אנשים מסתכלים על דשאים. רוב הכתבים הרציניים שראיתי הבוקר מתעלמים לחלוטין מכל העניין של מה אומרים הסוקרים, מבינים שאת אותה הטעות שהם עשו ב-2016, יש סיכוי יותר מסביר שהם יעשו עכשיו ב-2020, ובמקום זה עוברים בית-בית, old fashioned, לראות בסגנון הישן מי שם איזה שלט, מי מוכן לצאת החוצה ולהגיד. העניין העיקרי בסקרים ששם, שבילית 4 שנים בלגרום לאנשים להרגיש שכל פעם שהם אומרים שהם אפילו חצי תומכים בטראמפ או לא שונאים את טראמפ, הם מרגישים לגמרי מנודים, אז לא תופתע בכלל שהם לא יגידו לסוקרים את האמת. אני לא חושב שאף אחד פה מתייחס לסקרים ברצינות, אני חושב שהערב, סביר מאוד להניח שנראה את זה. כן, זה גם לא יאמן הכיתוביות שנוצרה שם בארצות הברית בבחירות האלה בכלל, מאז הבחירות הקודמות. ליאל לייבוביץ' כתב מגזין טאבלט בארצות הברית, תודה רבה לך, תודה. לעונג. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו כאן במשדר החגיגי שלנו, אמריקה בוחרת, ובואו נעבור עכשיו לראות קטע מתוך עצרת הבחירות של הנשיא דונלד טראמפ, למעשה הכנס האחרון שהוא מארגן לפני היום הגורלי הזה במישיגן, בואו נראה דברים שהוא אומר. The anti-American radicals defaming our noble history, heritage and heroes, they support sleepy Joe Biden. Antifa and the rioters, looters, Marxists and left-wing extremists, they all support Biden. This election comes down to a very simple choice. Do you want to be ruled by the corrupt and selfless political maniacs that you're dealing with, or do you want to be ruled by the American people? You're supposed to be ruled by the American people. Do you want to be represented by a career politician who hates you by an outsider? היית שם לשאול אותו שאלה עוד פעם? גברת בלבן? כן. זה מדהים איך הוא שומר על אנרגיות גבוהות. כוכב על. רוקד על הבמות, רוקד בעצרות. והבן אדם הזה היה בבית חולים לא מזמן עם הקורונה. היה לו מזמן בבית חולים, אבל הוא מבין שהכוח שלו הוא בשואו שהוא נותן. אגב, מה שהוא אומר בשעה האחרונה, דונלד טראמפ בארצות הברית, הוא אומר, את התוצאות אנחנו נדע כבר הלילה. וזה מעניין על מה מסתמך, אולי על מה ששמענו כאן עם
רוב מצביעים בקרב הרפובליקנים. אני חושבת שזה גם קצת משאלת לב, כי מבחינתו, אם התוצאות לא ברורות הלילה, הוא נכנס כאן למאבק משפטי, הוא מתחיל להגיש קובלנות, הוא כבר מכין סוללה של עורכי דין, כי יש כאן לא מעט פרצות לקובלנות משפטיות, עם הבחירות המוקדמות בצל הקורונה, עם המעטפות שאנשים הגישו מראש. ולזכור שהוא רק מינת השופטת עכשיו, וכל הדברים, יש שם הרבה דברים מעניינים. הוא כבר מכין את הקרקע, מבחינתו הוא רוצה לסיים את היום הזה בפער גדול, לא להיכנס לכל מיני התגלגלויות משפטיות, אבל הולך להיות מעניין. מצטרף אלינו עכשיו הרב אבי ברמן, מנכ"ל ה-OU ישראל. שלום, ערב טוב. ערב מצוין, מה שלומכם? אנחנו בסדר גמור. מקווים שהכל יהיה כשר גם בארצות הברית מבחינתו, ימשיך להיות כשר. כשנגיד, למי שלא יודע, OU, ארגון הכשרות העולמית, אתם אחראים על לא מעט כשרויות בארצות הברית, עכשיו גם באיחוד האמירויות. גם איחוד האמירויות, ברוך השם, אנחנו מעל 100 מדינות בעולם. מה קורה שם באמת באיחוד האמירויות? מבחינת הכשרויות יש התלהבות, אנחנו רואים. מבחינת הקשות יש התלהבות, כי הם מבינים שיש הרבה מאוד יהודים שרוצים להגיע לאיחוד האמוריות, גם בחריין על הכוונת, אחד ה... מה זאת, על הכוונת גם אתם כבר פועלים שם? אנחנו פועלים במעל 100 מדינות, אנחנו לא... לא, אבל גם בבחריין כבר פועלים בשטח? אנחנו היינו באיחוד האמוריות עוד לפני שהיה הסכם שלום, הרבה לפני שהיה הסכם שלום עם ישראל, גם הרב הסעודית, כלומר אנחנו, תודה לאל, מאוד פעילים, אנשים מבינים שאם הם רוצים למכור מוצר לקהילה יהודית, לקהילה מוסלמית, לאנשים שהם אלרגיים לכל מיני דברים כאלה ואחרים, הם יודעים שה-OU זה הסימן שהכי אפשר לסמוך עליו בעולם, הכי מוכר בעולם, מה גם שהוא גם ארגון כשרות שלוקח את כל הרווחים שלו ומחזיר אותם לפעילויות למען העם היהודי, כמו אזולה של חצרוני, כן. כמו מקום בלב, כל הפעילות לנוער בסיכון ולקליטת עלייה שאנחנו עושים פה בישראל, ותנועות נוער יהודיות בארצות הברית, אז... אנשים שמחים מאוד לקחת כשרות שהיא תומכת כן, במשרד. סוגיית הכשרות גם הגיעה לבית הלבן הרי. אנחנו בכלל בארבע שנים האחרונות, כל מה שקורה בבית הלבן עם החגים, עם הכשרויות, כן. עם אוכל שמגיע ליהודים שם שמגיעים, וטראמפ מקפיד בעניין הזה, זה יהיה גם בעידן ביידן, אם וכאשר? אני מאמין שכן. תראה, זה לא סוד שהמסיבת חנוכה כל שנה הוא ארוחה שהיא קשרה, הייתי שם מאוד נחמד להגיע לבית הלבן, לאכול אוכל כשר. כן, היית בארוחת חנוכה הקשרה? כן, תודה לאל. חוויה מאוד מאוד נעימה. גם אתה פוגש שם את כל המנהיגים היהודיים שבאים לחגוג את חג החנוכה ביחד עם נשיא ארצות הברית. טקס הדלקת הנרות המקסים. כן, כן. יש רב לבית הלבן, צריך לומר. יש רב חב"ד שם. כן, יש רב חב"ד שדואג לכשרות שם. כן. אבל בגדול, שמה, הקהילה היהודית בארצות הברית, לנו ל-OU, יש 12 אנשים בפול טיים שעובדים בוושינגטון כדי לעבוד מול הממשל. מה זה אומר? זה לא משנה מי נבחר. בסוף זה יהיה ביידן, זה יהיה טראמפ. בסוף ה-OU חייב להמשיך לעבוד למען הקהילה היהודית. וזה לא משנה את מי הם בחרו, את מי הם לא בחרו. היהודים בסוף, כמו שאמרת מקודם, 70-80% הולכים לדמוקרטים. נכון. יש לך 30-20% שהולכים לטובת הרפובליקנים. כן. בסוף ה-OU בא ומייצג את כלל היהודים ועובד גם מול דתות שונות. רפורמים גם מקפידים ב-OU? מבחינת הכשרות, כי יש התבוללות גדולה מאוד בארצות הברית. יש הרבה רפורמים שכן מקפידים על כשרות, או שהם יקפידו ברמה כזאת, רמה אחרת, או שיקפידו רק בחגים, רק בפסח, רק בזה. כן, תודה לאל, ה-OU משרת את כלל הציבור. אוקיי, הרב אבי ברמן, מנכ"ל ה-OU ישראל, תודה רבה לך, תודה, והמון בהצלחה באיחוד האמירויות ובבחריין, אנחנו רוצים לשמוע בשורות טובות, עוד מדינות. אנחנו רוצים לאכול שם כשר. OU בערב הסעודית. מבטיחים לדאוג לכם שאני לא אוכל כשר. תודה, תודה רבה. תודה רבה, תודה. ועכשיו אנחנו עוברים אליך, קובי פינקלר שלנו בכיכר הבימה, אולי לדבר איתך קצת על ההשלכות במערכת הביטחון ביום שאחרי הבחירות בארצות הברית, אנחנו עם העדכון שלך. כן, שלום בועז, שלום ליטל, ערב טוב. כן, כאן בימים הרגוע, שקט, אין הכנות מיוחדות, אבל מה שאפשר לומר ש-200 מטר מכאן, בקריה, בהחלט ישנה דריכות במערכת. שכן אומרים לי גורמים בצבא, הערב אני מדבר עם גורם בכיר בחיל הגבולות למשל, שהצבא כן מתכונן ליום שאחרי. אם יבחר דונלד טראמפ, כך מעריכים בצבא, תהיינה מהומות בגזרות שונות, בעיקר בגזרה של עזה ובמיוחד ביהודה ושומרון. החשש הגדול של הצבא, אם ישתמש במילה לא נעימה של חשש, למרות שאני לא אוהב להשתמש בה, הוא מהתפרצויות אלימות, ההתפרצויות של זעם, תסכול, מרירות, שכן הם מבינים שלעוד 4 שנים אף אחד בלשון של הצבא או בלשון שלהם לא סופר אותם. גם בעזה קיבלו
איזושהי רוח גבית במקרה שיבחר דונלד טראמפ, ואתה שומע ממדעים, גם של גורמי מודיעין, גם של גורמים נוספים בשירותים הנוספים של המודיעין שלנו, כמו השבק למשל, שהמציאות בשטח מאוד מורכבת. בעזה אומרים למשל, אנחנו מתוסכלים לחלוטין. הממשל האמריקני לא משתף אותנו בשום דבר, לא סייע לנו בארבעה שנים האחרונות כמעט בכלום. כל מה שביקשנו, כולל מתקנים, לא התקבלו ההחלטות הנכונות, וזה צד אחד של המתרס. אבל ישנו גם צד השני של המתרס, שגם כאן בישראל מסתכלים עליו בדאגה, ומצד שני גם בצורה מאוד מעודדת. סיפור למשל ה-F-35 לאיחוד האמירויות. אם ביידן יבחר, אומרים לי גורמים בחיל האוויר, בכלל לא בטוח שהאיחוד יקבל את המטוסים הללו. ביידן הרבה יותר שקול, הרבה יותר זהיר, הרבה יותר רוצה לפתוח את הקלפים כלפי איראן דווקא, עם פתיחת הסכם הגרעין, ולכן ההסתכלות היא רחבת היקף. אני אחזור אחורנית, 3 שנים, התקופה של גדי אייזנקוט, תקופה שבה ההסכם היה ממש בשל, מבוסס מאוד, ולכן הצבא הוריד הרבה מאוד משאבים מהאימונים כלפי איראן, וזה בהחלט משנה. בהחלט מעניין, קובי, דיברת על ערכות הצבא, שאם ייבחר מאומות וכו', אז שאלה אם זה מבוסס מודיעין או אפילו אג'נדה צבאית, כי אני אזכיר לך, השוק הסיטונאי בחברון, אם בנט יכריז מאומות שלא היו, השגרירות בירושלים, אם יכריזו מאומות שלא היו, איפה הצבא עומד בעניין הזה? אם יש כאן פוליטיקה, כי זה נראה ככה. תשמע, אני יכול להגיד לך שקודם כל הערכות הן מודיעיניות, מבצעיות. הסיפור של בנט הוא סיפור נכון, וישבתי עם בנט עצמו, בלשכתו, בתל אביב, באותו שר ביטחון, והוא אמר לי בצורה הכי מפורשת שיש, אני אמרתי לצבא, יש כאן שר ביטחון שהוא מחליט, אני אחליט, אני אנווט בלשון של מישהו אחר, ובאמת הפתיחה הייתה כך. וזה עבר בשלום, בשקט. הסיפור של העברת השגרות לא כל כך עבר בשקט. להזכירך, עמדנו בכבוד, וכל הכבוד למי שנתן את ההחלטה, ואני עומד מאחוריה, וכל הצבא עמד מאחוריה. אבל היו כאן מאומות, וצבא נערך לכך, והצבא נערך במיוחד סביב עזה, ולהזכיחה, היו הרבה מאוד אותם צעדות שיבה, עם הפרחת בלונים, ועם ירי של זיקוקים, ועם ירי של רקטות גם כלפי שטח ישראל. עמדנו בזה, הצלחנו בזה. אבל הצבא צריך להיות נערך לכל דבר. לא, אני חושב, לא רק חושב, ראיתי היום גם את המדעים המודיעיניים, ישנה בהחלט תובנה בצבא, שהיא לא קשורה לנושא של הפוליטיקה, שישנו כאן מהלך מחושב מצד הפלסטינאים, באם הוא יבחר. הם מחלחלים את זה לשטח. ראיתי היום למשל כמה וכמה פייסבוקים, אני חושב בטוח שברוך ידידי יודע טוב ממני בדברים הללו, כי שפה הערבית היא לא שפת אם שלי, אבל ראיתי אותם בתרגום לעברית, ואתה שומע בתוך הרשתות שלהם, ממנהיגים שלהם, מגורמים שונים שיושבים על הרשתות שלהם, כן. שהם קוראים לעם שלהם, בואו תצאו, כי אין לנו מה להפסיד יותר. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. ועכשיו חוזר לנו איציק יהושע כדי לדבר קצת על ההשלכות הכלכליות של הבחירות האלה בארצות הברית. אנחנו ראינו בחלוקה הזו של המצביעים 80-90% מהשחורים בארצות הברית תומכים במפלגה הדמוקרטית, בזמן שבקהילה הלטינית קורה משהו מעניין, כי הם מפחדים בעצם מהסוציאליזם של דרום אמריקה, מפחדים מהסוציאליזם שהם מכירים ומעדיפים לבחור בדונלד טראמפ. אז אני כן רוצה לשאול אותך איך הדבר הזה או היום שאחרי ישפיע על מלחמות הסחר, ארצות הברית, סין, אירופה, איראן, הסנקציות על איראן. שאלה מעולה, אני חושב שאני לא זוכר בועז בחירות שהשפיעו, בחירות בארצות הברית, הנשיאות, שהשפיעו על כל כך הרבה מדינות, ועל כל כך הרבה אנשים בעולם, וגם על הסחר שלנו, על יצור, על הורדת מחירים, על מכסים. הכל מגיע, כן, לכיסים שלנו, תכף יגע בטלפון, וגם אני אסביר איך זה קשור לכיס של כל אחד מאיתנו. קחו את הנושא של סין. כשבא דונלד טראמפ לפני 4 שנים ואמר, America first, הוא אמר, לא שאני רוצה כלכלה פרוטקציוניסטית, זאת אומרת, אני רוצה להטיב רק עם החברות האמריקאיות. זה מה שאנחנו חשבנו, אני לפני 4 שנים הזהרתי מהסיפור הזה. ובגדול, אבל מה שטראמפ אמר, לא, לא זה מה שאני רוצה. בהסכמי הסחר עם סין, אתם מפלים לרעה חברות אמריקאיות. אתם, הסינים, מודדים את החברות שלכם לעשות סחר אצלנו, אבל כשחברות אמריקאיות באות אליכם, אתם מטילים עליהם מכסים, אתם מטילים עליהם מיסים. למה זה? אז הסינים, כמובן, רוצים שג'ורג' ביידן, שג'ו ביידן ייבחר. קחו את אירופה. אותו דבר עם אירופה. אירופה זה מקום מאוד, סליחו לי, עם גישה הרבה יותר כלכלית סוציאליסטית. הם מגנים על החברות שלהם, על התאגידים שלהם, והכל על חשבון האמריקאים, החברות האמריקאיות והאזרחים האמריקאים.
אם אני ואתה היינו אמריקאים, וגם אני ואתה היינו רוצים שטראמפ יבחר, כי הוא נלחם על הכיס שלי. הסכם נפטה מפורסם מול קנדה ומקסיקו. ההסכמים האלה הפלו את החברות האמריקאיות. הסנקציות, היום לפני שנתיים, אני לא יודע אם אתה זוכר, הסנקציות על איראן. ישבנו אצלך באולפן, ובאותו יום, היום לפני שנתיים, האמריקאים הטילו בחזרה סנקציות על איראן. יש שם היפר-אינפלציה של 180%. זה משפיע על כולם, זה משפיע על האזור, זה משפיע גם עלינו. אני לא יודע אם מקודם נתת את הסינק מהרעיון שעשית לבחרין, אני לא יודע אם פתחתם היום את הרשתות הזרות במפרציות. כולם מתעסקים בנושא הזה. לכולם חשוב שטראמפ יבחר, הסנקציות האלה טובות, טובות לאזור, טובות ליציבות. הזכרת גם את סין, צריך לזכור שטראמפ מאשים את הסינים בקורונה. כן, כל הזמן חזר ואמר, הנגיף הסיני. וזה אחד הסיפורים הגדולים שגם, אתה יודע, יש את החשש הזה שהסינים אולי דיברו על הרוסים, וסינים שהתערבו עם סייבר גם בבחירות. כן, הוא גם התגעה, הוא כן. גם כל הזמן חזר והתגעה, אני סגרתי את השמיים, אני סגרתי כניסה מסין לפני כולם, הוא כל הזמן חזר על המנטרה הזו כדי לנסות להוריד את גובה הלהבות כשהשימו אותו בטיפול לקוי בקורונה. אבל אני חושב, העיסוק פה באמת צריך להיות מבחינת האמריקאים, אם היו מתעסקים רק במה שהם קיבלו מהנשיא, אין סיבה בכלל שהוא לא יבחר ברוב קולות. תראו איך הוא נלחם על כל דולר של האמריקאים. קחו את ברית נאטו המפורסמת, 30 שנה נשיא ארצות הברית, והאמריקאים באים טוענים, רק אנחנו מממנים את ברית נאטו. יש איזשהו סעיף ש3.5 אחוזים מגובה התלג, כל מדינה, גרמניה וכל משותף בברית צריכים לממן. כל המדינות האלה נותנות חצי ופחות מזה. בא טראמפ בסוף שבוע אחד בבלגיה לפני שנתיים ואמר, חברים, או שאתם מכניסים את היד לכיס או שאני יוצא מהברית. תוך שעה וחצי הוא גייס 130 מיליארד דולר. זה כסף שהאירופאים נתנו, וזה כסף שהתפנה למקורות אחרים לכלכלה האמריקאית. זה מקור ההצלחה לדעתי, זה הסיפור כן. האמיתי בהצלחה של טראמפ. הוא נלחם על כל דולר. אגב, מה שטראמפ עשה, ומי שעוקב אחרי הביוגרפיה שלו, הוא מדבר על זה משנות ה-80 ושנות ה-90. אומר, האמריקאים, נדפקים. אני באתי להגן עליכם, על האזרח הפשוט. ודרך אגב, זה מה שהוא עשה, רוב השם שלו הבית הלבן. הוא נלחם למען הכיס של האמריקאים. כשצריך לה... אם יביא לו, אם כן. משהו יביא לו את הניצחון, לדעתי זה הדבר המרכזי שיביא לו כן. את הניצחון. כשצריך להגיד, זה באמת מה שמעניין אותם כשהם הולכים לבחירות, לא אכפת להם אם הוא הביא עוד הסכמים לישראל או לא הביא הסכמים לישראל. מה קורה עם הקורונה, לא קורה עם הקורונה. אגב, גם במאבק עם הקורונה, הוא הפך את המאבק הזה למאבק כלכלי. הוא כל הזמן חזר ואמר, אתם רוצים סגרים, אתם רוצים שאני אטיל עליכם סגרים, זה יפגע לכם בכיס. הוא כל הזמן חזר על המנטרה הזו כדי שאנשים יגידו, אוקיי, אני מעדיף שיהיה לי כסף, שהחנות יישאר פתוחה. הוא גם אמר להם, ביידן סגור לכם. נבדה זה הסיפור. מדינה מתנדנדת, והחשש הוא בדיוק מזה. היום, במיוחד בשבוע האחרון, במיוחד אחרי הדיבייט השני, כל מה שקשור לסגירת הכלכלה, איכשהו נתפס כמשהו שיכול להיות ההשפעה של ביידן, וטראמפ הוא נותן להם בדיוק ההפך, הוא נותן תקווה, הוא מבטיח להם, אם תצביעו לי, אני אבנה פה את הכלכלה הכי גדולה שהייתה אי פעם. איציק יהושע, תודה רבה לך, תודה. תודה. טוב, אלו היו שעתיים מרתקות, מעניינות, עבר לי ככה מהר, אבל צריך להגיד לצופים שלנו שמיד אחרינו מחכים לכם כבר, הם במתיחות פה מאחורה באולפן, נערכים לשידור, נערכים לקרב, שמעון ריקלין, אראל סגל וינון מגל במשדר בחירות מיוחד. וצבעוני מאוד. בועז גולן, תודה רבה. תודה ליטל, תודה רבה. היה כיף כמו תמיד. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה, משדר המיוחד, כבר חוזרים.